בוקר טוב, היום י"ב לחודש אלול, חודש הרחמים, 5 לספטמבר 25 למניינם. אנחנו נפגשים בביתו של תת אלוף במילואים שלמה כהן ורב תפסר בדימוס בראשון לציון. שלמה היה במלחמת יום כיפור כשלח של חטיבה 7, חטיבה שידעה לא מעט קרבות, ונשמע בהמשך את סיפור המלחמה של שלמה. אבל שלמה, כרגיל אנחנו מתחילים מאיפה אתה, איך הכל מתחיל, מאיפה ההורים, איפה למדת, מה הרקע שלך, איך הגעת לאן שהגעת, ובבקשה שלמה. תודה גדעון. אני התגייסתי ב-15 לאוגוסט 1966, בגיוס אוגוסט. ושלמה כהן הבית כנסת, ברמקול, שלמה כהן הבית כנסת. אמרתי לעצמי, יש כל כך הרבה שלמות כהנים, מה יש לי ללכת לבית כנסת? עוד הפעם, אחרי 10 דקות עוד הפעם, שלמה כהן מיד לבית כנסת. אמרתי, לא, זה לא מעניין אותי. שלמה כהן הבית כנסת, ואחרי זה 986-488, שלמה כהן הבית כנסת. אני התגייסתי באותו יום, אני מסתכל על הדיסקית שלי שהייתה כאן, וואלה, זה שלמה כהן, זה אני, 986-488. אין מה לעשות. אין מה לעשות. אני רץ לבית כנסת, ואני שואל את העומד שם בשער, הש"ג, מי זה? מה רוצים ממני כאן? הוא אומר, יש כאן איזה אלוף שרוצה לדבר איתך. אלוף רוצה לדבר איתי? אני התגייסתי לפני שעתיים, היה לי מכנסיים ארוכות, הרגליים שלי עם קצרות, המכנס עבר את הנעליים, ועם חולצה רחבה וזה. טוב, אני נכנס, מצדיע. הרב הראשי, הרב שלמה גורן, אומר לי, שלוימה, בוא תשב. ולידו ישב מפקד בקום, אלוף משנה בוכלסטר, אם אני זוכר, עוד איזה סגן אלוף. אומר לי הרב גורן, הוא מכיר אותי כי התפללנו גם אצלו בבית כנסת, אני ואבא זיכרונו לברכה. אומר לי, שלוימה, אתה הולך להיות מש"ק דת ברבנות. אמרתי לו, המפקד, אני לא מתאים. מה, אתה לא מתאים? אני אומר לו, לא, אני לא מתאים. כבר אז הייתי, לא שמעתי. אין לי את הכישורים. אין לי את הכישורים. לך, אתה לא מתאים. הוא נתן מכה על השולחן, אתה הולך לחרמש. וואי. אני חשבתי שאני, מה זה חרמש? בגדוד 9, מחנה נתן, אצל יוליוס שם, יו. בערב אמרתי, אני אברח הביתה. ברחתי הביתה מבקום, ואני שואל את אבא שלי, זיכרונו לברכה, שורד שעה, אבא, דיוסה פסגרת מת הרב גורן, האם אתה דיברת משהו עם הרב גורן? איך גול שגרת, אני לא דיברתי, החלטי. אני נכנס למטבח, ואני שואל את אמא זיכרונה לברכה, דיוסה פסגרת מדרבצין, סופיה, הרבנית סופיה? כבר לא שמעתי תשובה החלטית כמו אבא. היא ככה... גמגמה. ואני הייתי מדוכא. לא חזרתי בלילה, נשארתי לישון בבית. עשית נפקדות? בבית נשארתי לישון, ואני אמרתי, בבוקר נכנרו חמה עליי, אמרתי, אני חוזר חזרה לבקום. אני חזרתי חזרה לבקום, לא הרגישו שיצאתי, לא הרגישו שחזרתי, ואני עולה על המשאית לחרמש לגדוד 9. והמ"פ שלי היה יוסף דר, שאחרי כן היה מג"ד אצלנו בחטיבה 7, ואני לא אמרתי לו מה שהוא עשה לנו. הוא קרא לנו את הישבן, אבל בצורה הכי עמוקה. ואני לא אשכח את המסע, לי יש רגליים קטנות, מגדוד מחנה נתן לפלמחים כאן. במחנה נתן, איפה הייתה הטירונות? מה? היכן הייתה הטירונות? בבתר חשן. בחסה? בחסה. והוא קרא לנו את התחת, היוס הזה אלדר. ורק לפני 3 שנים אמרתי לו, יוס, לא סיפרתי לך עד היום,
אתה קראת לי את התחת. הוא אומר לי, מה, אתה היית בפלוגה? אמרתי, כן, אני הייתי בפלוגה הזו. טוב, אחרי כן, אחרי איזה חצי שנה, סמואה, אני חושב, לא זוכר כבר, הוא קורא לנו לשיחת פלוגה, שיחת מ"פ, ואומר לנו, תשמעו, אנחנו חייבים להוציא מכאן לקורס קצינים. בתוך חרמשניק, היית כבר חרמשניק. חרמשניק. על זחלם או זלדה? זחלם, עוד לא היו זלדות. זחלם ממלחמת העולם השנייה. כן. והוא אומר לנו, ואז הוציאו לקורסי קצינים ממנות הלחימה בשריון. והוא אומר לנו, תשמעו, אנחנו צריכים להוציא מכאן לקורס קצינים. מי רוצה לצאת לקורס קציני אפסנאים? אמרתי לו, המ"פ, מה זה? הוא אמר לי, מתעסקים עם סמיכות, 1065, שמקטים. אמרתי, זה לא בשבילי. אחר כך הוא שואל, וכמה הצביעו גם כן, כשרצה, העיקר לצאת מהחרמש. ואחר כך הוא אומר, מי רוצה לצאת לקורס שלישים? אני אומר לו, המ"פ, מה זה? יסביר לנו מה זה. הוא אומר, אתה מתעסק עם כוח אדם, תנאי שירות, רבנות, חינוך. אני מרים את היד, ועוד אחד מקיבוץ בית השיטה הרים גם את היד, גם קראו לו כהן, עד היום אני זוכר את זה. טוב, והלכנו, אני רץ מהר, לקחת צו סיפוח, לברוח משם, שלא התחרטו. לא מצא חן בעיניך להיות בחרמש. לא, בחייך היה שם, לא נורמלים, שם היה איכות ירודה, זה העונש, מי שלא הגיע לטנקים הגיע לחרמש. ויוליוס הרס"ר, אתה יודע מה הוא היה עושה לנו בלילות וזה. יוליוס שטיינר. כן, נכון? ואחרי כן היה לי את הזכות לתת לו סגן אלוף כמפקד מחנה מתקן אדם, שהייתי בקצח"ר. בקיצר, אולי באריכותא ובניחותא, לא בקיצור, באריכותא ובניחותא, אני לוקח צו סיפוח ורץ ישר לגיסות השריון. אני מגיע לגייס, אמרו לי, תשמע, הקורס מתחיל בעוד כחודש וחצי, בינתיים נספח אותך לחטיבת הטנקים 10, חטיבה שישבה בשער ירושלים, בצריפים. טוב, ספחו אותי, הכרתי שאני עזבתי את החרמש הזה, הארור הזה. טוב, אני מגיע לחטיבה 10, ופורצת מלחמת ששת הימים. פורצת המלחמה, וכנראה שהייתי טוב במלחמה. טוב, ושמו אותי בשמירה אחרי שחזרנו לשער ירושלים, חטיבה של החמה. איזה טנקים היו לחטיבה 10 במלחמת ששת הימים? שרמנים? שרמנים, כן. דוד 95, דוד 104, דוד 106. בקיצר, אנחנו שמים אותי אחרי המלחמה הזאת הארורה לשמירה בין 2 ל-4 בשער ירושלים, בצריפים. ואני נרדמתי. היית עייף? עייף מת. והיה שם אחד, מפקד מחנה, שאחרי, לפני כן הוא היה רס"ר, ספורטה. זה היום, ספורטה, והוא תפס אותי השם. הוא אומר לי, אתה תלך לקורס קצינים? אתה מחר בבוקר בא אליי, אתה רואה כאן את כלא 4, אתה ישר הולך לכלא 4. יאללה, מה עושים? גדעון, מה אני עושה? גדעון. אז רצתי, הגיע בבוקר, קצין השלישות, הוא גמר אלוף משנה, ואני ניגש אליו, מספר לו את הסיפור, מוישה יערי, ואני אומר לו, המפקד, תשמע, דבורלה הייתה הפקידה הראשית, דבורלה, תני לו מיד צו סיפוח שיברח מכאן עם ילקוט השירות, ולמרות שהקורס מתחיל לא יודע שילך מכאן. וקציני המטה פחדו מהספורט הזה. קציני המטה שקשקו ממנו. טוב, אני ברוך השם לוקח את הזה, ועד היום אני בקשר עם מוישה יערי, אלוף משנה יערי, היה בסוף ראש מינהל גיוס, וכשאני מזמין אותו, אני אומר לו, יקום בבקשה, משה יערי, בגללך נהייתי כאן. אני ידעתי, הוא אומר לי, ידעתי שיצא ממנו משהו. ועד היום אני מעריך ומכבד אותו בכל האירועים. טוב, גמרתי קורס קצינים, ואומרים לי שגמרתי בהצטיינות, והאלוף אייל, שהיה ראש אכ"א... איפה עשית את הקורס קצינים?
במצפה, המחזור הראשון במצפה. המחזור הראשון במצפה, מי זה אז מפקד בית ספר לקצינים, אתה זוכר? כן, בטח. קסטל. של המצנחנים? קסטל לא היה מצנחנים, הוא היה מהגולנצ'יקים. וברוך השם, קורס שלישים גמרתי בהצטיינות, ואחרי כן שיפצו אותי, אמרתי, אני לא רוצה להיות קרוב לבית, אני רוצה להיות בשטח. ואז גמרתי בהצטיינות, גמרתי זהו, והיה לי את הזכות לבחור. שאמרו לי, אוקיי, אתה הולך להיות קצין, לא שליש, אתה הולך ישירות להיות קצין כוח אדם של חטיבה 14. אוקיי. טוב, אני מגיע, אני נוסע יום שלם עם הקיטבק שלי. ואיפה הם באותו זמן, בקו או בעורף? בעורף. זאת אומרת, ברפידים. ברפידים. ביר גב כפה. כן, ביר גב כפה. כן. צמוד לאוגדה 252. אני כל היום, כן, נכון. ואני נוסע כל היום הקיטבק שהיה יותר גבוה ממני. כבד. אני מגיע ככה בסביבות 9-10 שם לשלישות. אין לך מה לעשות כאן עכשיו. גש תישן כאן. יש איזה גדוד סמוך כאן. ובבוקר תבוא לשיבוץ. אני הייתי הרוג מת מכל היום לנסוע עם הקיטבק הזה. הרוג מת הייתי. הגדוד זה 184, נכון, מן הסתם. כן, נכון. כן, הם היו צמודים. תראה, אני אספר לך. טוב, אני נכנס שם לגדוד, איפה שראיתי איזה סמיכה מיטה ממישהו. כבר אמצע הלילה. כן, משכב, ובלילה אני שומע נאשם אום. קדימה, צעד. חשבתי שאני חולם. חולם, חלמתי שאני חולם. נאשם. ואני שומע אחד אומר לו, 28 ימי מחבוש. אחורה פנה, נאשם. הנאשם הבא. ויאללה, עוד הפעם, 35. ואני בטוח שאני חולם. גדעון, אני בטוח שאני חולם מכל הזה. חלומות שלמה. כן, חלומות שלמה. אני בבוקר קם, ורואה איזה רס"ר מגיע שם, מסתובב. אני אומר לו, והוא מצדיע לי, אני סגם יום אחד, הוא מצדיע לי, אני חשבתי שאני... זה אני זוכר אגב תמיד, את הסוס הלבן, שכולם היו פוחדים, ברגע שמישהו, שנייה אחרי שהוא נהיה סגם, הוא היה מכבד אותו. כן, הוא גם כיבד אותי. אחר כך, אני אומר לו, הרס"ר, תגיד לי, היה כאן איזה משפטים בלילה? הוא אומר, בטח, אנחנו שופטים את החיילים בלילה, אין לנו זמן ביום. אין לכם זמן ביום, אנחנו מסתובבים בשטח וזה. בכל תפקיד שבאתי, הפקודה הראשונה שהוצאתי, אין לשפוט חיילים משקיעת החמה עד הזריחה. אין לשפוט, זו הפקודה הראשונה שהוצאתי בכל היחידות שלי. בהחלט. מה זה? לא נורמלי. מגיע חייל בלילה, נותנים לו 35 ימי מחבוש, ואני חשבתי שאני בשוק, הייתי בטוח שאני חולם. בלילה גם השופט כבר מטושטש. כן, והשופט, מי היה השופט? אח של גורודיש. יואל גורודיש. גונן, הוא גר גם כאן, גר לידי. בקיצר, זה הייתה, הגעתי לאחד, ברוך השם, להיות קצין כוח אדם של חטיבה 14, קצין השלישות היה גם בוגר ישיבה, מדרשיית נועם, אריאל אטינגר, והייתי מאושר, קצין כוח אדם, חטיבה, לא לעבור את השליש ישר, וחטפתי צהבת זיהומית. ולא רק אני, חטפנו עוד כמה קצינים, ושלחו אותנו במסוקים מביר גב כפה לתל השומר. טוב, תל השומר שם, הכל בשעה... זאת אומרת, התחלת את העבודה כצהוב. כצהוב, כן, כצהוב, אבל לא בית"ר ירושלים ולא מכבי תל אביב. כן, בסדר. ב5:30 היינו חדר של קצינים, נכנסת איזה אחות, והיא מודדת חום וזה, ואנחנו רצינו קצת לנוח שם גם כן.
זאת מחלה נורא קשה. כן. ויום חשבתי אולי בטעות היא נכנסה ב5:30 וזה. למחרת עוד פעם, זיבנדו, 5:30 עם המודדי חום האלה. טוב, ביום השלישי אני קורא לנו, גברתי. אנחנו באנו כאן לנוח גם כמסיני. ואל תכנסי לנו עוד פעם עם הזהו, מקסימום תשים ממוצע. אנחנו 6 בחדר, תשים ממוצע. כן. הלכה, אמרה לה מנהל המחלקה שיש כאן איזה מישיגנר אחד כאן, שהוא ייכנס לדבר איתי, שומע. בקיצור, אחרי כן שלחו אותנו לבית אברהם, בית קיי, משם ברחתי גם כן, וחזרתי לסיני. לחטיבה 14. חטיבה 14, זה אפילו אמנון רשף לא יודע שאני התחלתי בחטיבה 14. באיזה שנה זה היה? ב-1960 מתי הייתה התשה? ב-69? התשה נגמרה באוגוסט 70. באוגוסט 70, אז זה שנה לפני כן, 69. כן. 69. טוב, גמרתי שם תפקיד, קידמו אותי להיות עוזר קצין שלישות, חטיבה 401. והיית עוד בסדיר? כן, אבל אני הייתי חתום, כן. קורסטרים. והייתי עין כשלח ב-401 של שוקי זכאי, שאני למדתי ממנו הרבה. מי זה אז מח"ט 401? היו 2. התחלתי עם רותם, שזה כן, היה אברהם רותם, נכון? כן, בחור מבריק. כן. ככה היה עושה מסער, ככה היה עושה עם מסער. ויום אחד מתקשר אליי הרב הצבאי של האוגדה, שלוי מעל תשאל, אומר, מה קרה? גם החברה שלו בהיריון וגם אשתו בהיריון. בקיצר, אחרי כן... ומי החליף אותו? דוביק תמרי. אז אני חייב להגיד לך... ודוביק תמרי אהב אותי, עד היום אנחנו בקשר, עד היום. אז אני חייב לתת לך ככה קוריוזים לגבי מח"טים. כן. אני חושב שהמח"ט שלך שהיה... המח"ט שלך שהיה ב-14 שעזבת אותו, זה היה? אמנון. לא, ב-14 זה לא היה אמנון. אמנון, אני אומר, נו. אני לא זוכר. כן. זה אותו מח"ט, אבל שאמר, מתק עם שוויפס, חיילים פאנל פאב. כן. ודוביק תמרי, אני זוכר אותו, אני הייתי אז בגדוד 195, והמג"ד שלנו היה יוסי פלד. יוסי פלד צעק עלינו כל הזמן, איזה חרות אתם, וכל הדברים האלה, זה היה הדרך שלו. כן. ויום אחד היינו הוא התחיל גם בחרמש, בגלל זה קרה לו אותו דבר מה שקרה. זה היה הסיבה. היינו בתעלה, פתאום עצר לידינו איזה סגן אלוף, יפה עיניים, יפה תואר, עם מבט רך בעיניים, דיבר איתנו, ויש ממש 180 מעלות ממה שידע מיוסי פלד, ואז אמרו לנו, זה דוביק תמר, הוא היה מפקד סיירת מטכ"ל, הוא הולך להיות המח"ט שלכם. אז זאת אומרת, אנחנו באיזשהו מקום היינו ב-401 באותו זמן. כן. איזה מח"ט הוא, איזה גאון. יו. מאוד, גמרתי ב-401, אומרים לי, יש לך רעיון עם מנדר, מפקד האוגדה. אלברט, מה יש לי רעיון? מה הוא רוצה ממני? ויש לי סיכום רעיון שאני הולך להיות כשלח של אלטשולר בחסה, חטיבה 274. חטיבת מילואים, ואני מאושר. בטח, חטיבת מילואים. מה אני צריך? טוב, אני מגיע לרעיון לאלברט, אני קראתי לו הקצין הפרוסי, ככה אדום כזה, כן. אומר לי, שלמה, אני רוצה שאתה תהיה ראש הלשכה שלי. אמרתי לו, המפקד, אני ממש... אתה הכרת אותו? הוא הכיר אותך? אני לא הכרתי אותו. אוקיי, כן, חיכיתי לו בשער. מפה לאוזן. כן. והוא אומר לי, אני רוצה שאתה תהיה ראש הלשכה שלי. אמרתי לו, המפקד, נולד לי בן לפני חודש, ואשתי לבד בבית, וזה... היית כבר בקבע? כן, בטח.
וקיבלתי קיצור פזם, זה לא סיפרתי לך. כן. במקום 3 שנים קיבלתי אחרי 2 דרגת סרן. סרן. אמרתי לו, המפקד, אני מאוד מודה לך שזה תפקיד מאוד נכבד, אבל בנסיבות הנוכחיות, שבת כן, שבת לא, הייתי מגיע הביתה מסיני וזה. בקיצר, הצלחתי להוריד אותו ממני, ולא רק ממני, הצלתי את החיים שלי. לקח אחרי זה מ"פ טנקים, סגל, והם חטפו את הבומבה, הוא נהרג, הרעלה שלו נהרג סגל, ואני, המזל שלי שאני יושב איתך כאן היום, שלא עשיתי את התפקיד הזה, רעלה של אלברט מנגלר, זיכרונו לברכה, זיכרונו לברכה. ואני מגיע לגייסות השריון, לתת אלוף ג'ורג'י, הוא קורא לי גם כן, בוא אני אגיד לך, אף סיכום רעיון איתי לא בוצע, לא ממש, אף סיכום רעיון, אתה תקרא בספר שלי גם כן. טוב, אז ג'ורג'י, קצין שלישות, גייסות השריון, יהודה הלוי, ג'ורג', המכונה ג'ורג'י, אומר לי, קורא לי לרעיון. מה הוא רוצה ממני? כשהוא היה אומר לי, הוא מדבר אנגלית גם כן, נולד בסין, You are looking so nice, you are looking so nice. אז אני ידעתי כבר, אני הולך לחטוף ממנו משהו. והוא אמר לי, You are looking so nice, אמרתי, עכשיו אני הולך לחטוף. זה נשמע כמו מלכודת דבש. כן, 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 כן. הוא אומר לי, תשמע, יאנו זרק את קצין השלישות שלו, אתה לא הולך לאלטשולר למח"ט 274, אתה הולך לחטיבה 7. אמרתי לו, מפקד, אני מבקש ממך, תנו לי מנוחה, שבת כן, שבת לא, נולד לי זה וזה, ויאנו שהיה מחליף קשלח כמו שהיה מחליף גרביים. כן. הוא אומר לי, אתה תסתדר, אני אסתדר איתו, הוא גובה 2 מטר, אני בקושי 1.60 מטר. מה הוא רוצה ממני? מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, אתה תסתדר איתו. איך אני אסתדר איתו? לא עזר לי שום דבר. אני אסתדר לך דיור צבאי בבאר שבע. איפה ישבה בחטיבה 7? במחנה נתן? בשדה תימן. בשדה תימן? תכף אני אכנס לזה. בשדה תימן. והוא אומר לי, לא יעזור לך שלמה, אתה תסתדר איתו. איך אני אסתדר איתו? איך אני אסתדר איתו? לא עזר לי שום דבר. הוא הבטיח לי דיור צבאי בבאר שבע, וטלפון יסדר לי, פרס היה שר הדואר, שר התקשורת. אבטוחס, הכל היה הבטחה. כן. ואני מגיע לשדה תימן, אשתי קיבלה שבץ, שאמרתי לה, לא מילואים, אני הולך לחטיבה 7. זה היה 1.5 שנה לפני מלחמת יום הכיפורים. אני מגיע לשדה תימן, יש שם כאלה ברזלים כאלה, ואני רואה אחד קופץ מהברזלים ועם איזה תיק. לא יודע, לא מכיר אף אחד, לא יודע מה. טוב, אני נכנס, איפה הקשלח? אין שום קשלח. אני נכנס לחדר השני לעוזר קשלח. מה זאת אומרת, אתה הולך להיות קשלח, לא? אבל אני צריך להחליף מישהו. אבל זרקו אותו. לא, הוא היה זה שהיה ברח עם התיק נתונים. הוא ברח, זה הוא היה. אני ניגש לעין קשלח, לצביקה אבני, שעבדתי איתו, ואני אומר לו, איפה הקשלח? איפה הקשלח? צביקה ארז, איפה צביקה ארז? הוא אומר, הוא ברח מכאן, לקח את התיק וברח מזה. טוב, אני עולה לקומה השנייה למח"ט, וזה גם כן משוגע גדול, ינוש. ואני סרן, ילד, סרן. מי אתה? ככה אני מדבר. מי אתה? אני הקשלח. נו, מה אתה רוצה ממני? לך לעבוד כבר. ככה אומר, לך לעבוד. טוב. בקיצר, אני עברתי שם תקופה עם הינוש המישיגר הזה, אם אני לא נכנסתי לבית חולים משוגעים. אוקיי, הגעת לחטיבה 7, פגשת את ינוש, וינוש כמו מח"ט שאין לו הרבה זמן בשביל השטויות, קשלח, לך לעבוד. יאללה, מה עושים? טוב, נכנסתי למשרד, מיד קראתי לכל הצוות העוזרים שלי, לעוזר שלי, שברבות הימים היה ראש אגף הייעור, דוקטור בקרן קיימת לישראל, צביקה אבני בדרגת סגל. קראתי לרב הצבאי, הרב הגאון, הרב זינגרביץ' מאיר, שהבין כדורגל טוב שהוא הגיע לארץ מברזיל. אז היה לי גם בנוסע לתורה
לדבר איתו על הכדורגל. עברת לכדורגל העולמי. כן, קצינת חן, קצינת תש וקצין חינוך. מה זה קצין קשלח? כמה אנשים יש לו בסטאפ? בסטאפ יש לו בחטיבה סדירה. יש הבדל בין חטיבה סדירה לחטיבת מילואים. קרוב בלי המילואים, רק הסדיר, קרוב ל-20 איש. וכמה אנשים יש בכל החטיבה? שזה למעשה השליטה שלך? כמה חיילים יש, קצינים, כל זה? קרוב ל1,000. וקראתי להם, אמרתי לדאבוני, אני לא יכול לעשות חפיפה עם אף אחד, כי הוא לא נמצא קודם. ואנחנו נכנסים לתקופה חדשה, אבל תדעו לכם, בכל תפקיד אמרתי, התפקיד שלנו זה לשרת את הלוחמים. מי שהמילה לשרת לא נראית לו, אני מבקש שישאיר את המפתחות של האוטו, כי יש לי בעיות רכבים, ושירך מכאן. זה חשוב לי מאוד, והסברתי להם את השיטה של העבודה שלי, ויצאנו לעבוד. המח"ט באינטרקום, קשנח, ככה יאנו שם מדבר דרך האף, קשנח, תעלה אליי, תעלה אליי. היה לו אף ארוך. תעלה אליי, תעלה אליי. טוב, אני עולה אליו, אני בקושי שעה וחצי, שעתיים בחטיבה, והוא מתחיל לומר לי, תדע לך שאנחנו צריכים להקים צוות הוואי חטיבה 7. צוות הוואי. טוב, המח"ט, נקים צוות הוואי לחטיבה 7. אבל עד מתי? אמרתי לו בהקדם. אין אצלי בהקדם. שעוד חודש ימים, בראשון לחודש, יהיה צוות הוואי לחטיבה 7. כבר השתגע עליי לגמרי. טוב, בסדר, המח"ט. הבנת מה אני אומר לך? ותתכונן גם כן לישיבת המפקדים. בעוד שבועיים אני עושה ישיבת מפקדים. עד היום יש לי את הטופס הזה של ישיבת המפקדים. התחלנו לעבוד, וזה באמת חטיבה. מתי הגעת לחטיבה 7? באיזה תאריך אתה זוכר? באיזה תאריך לא, אבל אני זוכר. 1.5 שנה לפני מלחמת יום הכיפורים. זאת אומרת, מחצית 72. כן. אפריל, מאי 72. כן. טוב. והכנו, הוא הכין את החטיבה למלחמה. אז החטיבה ישבה כל העת הזאת מפקדת החטיבה ישבה בשדה תימן. והגדודים? גדוד טנקים 77 בפיקודו של קהלני ישב בסיני. גדוד החרמש 75 ישב במחנה נתן. וגדוד הטנק בפיקודו של יוס אלדר. וגדוד 82 בפיקודו של מצנע ישב במחנה נתן. דהיינו 2 גדודים במחנה נתן, גדוד אחד בסיני, מפקד החטיבה בשדה תימן. מצנע היה כמדומני לפני זה, או מג"ד 79, או אחרי זה? לא, במלחמה לא. מצנע היה סמג"ד 79 של ינוש, כן. ואז אחרי זה הוא התמנה לגדוד 82, אחרי כן הוא נפצע במלחמה, במלחמת יום הכיפורים, והוא התמנה אחר כך למפקד קק"ש. נכון, אבל מצנע במלחמה הוא גם היה בשלב מסוים מג"ד 79. נכון, אבל אני אומר לך, כי המג"ד נפצע שם, תכף אני אספר. כן. והוא לא היה. חיים, מי שנכנס למלחמה כמג"ד 82 זה חיים ברק. חיים ברק אצלנו. כן. טוב. חיים ברק שהיה לפני זה מפקד קמ"ט. ולי היה חשוב מאוד לשבת עם השלישים. הייתי כל חודש, כל שבועיים יושב עם השלישים, על מנת לחבר את השלישים בדרג הנפרד, בגדודים, עם מפקד החטיבה, ואני מדי חודש הייתי עושה פגישה עם הפקידות והפקידים הפלוגתיים. הם אנשים שהכל אמת אצלהם. הם סיפרו לי מה הולך בפלוגה,
הם סיפרו לי את רחשי הרוח של החיילים, של הלוחמים, למה מגישים כל כך הרבה טפסי 55, בקשות העברה. את האמת שמעתי, ועשיתי את זה גם ברמה האוגדתית וגם ברמה הפיקודית. ומי ששמעתי את האמת לאמיתה, זה מהפקידות ומהפקידים הפלוגתיים. הם היו האוזניים שלך בשטח. נכון, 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 נכון. והקמתי צוות הוואי חטיבה 7. מאיפה מקימים צוות הוואי? מאיפה מקימים צוות הוואי? פונים לקצין השלישות הגייסי, פונים לקצין החינוך הגייסי, עודד חרמוני, זיכרונו לברכה, ואמרתי להם שאני צריך, אחרת לא יהיה קשלח עוד פעם בשבע, עוד פעם יצטרכו לחפש קשלח. לא, אבל מקימים צוות כמו ששולחים אנשים ללהקת הנחל או להקת פיקוד מרכז, אז אומרים אנחנו רוצים להקצות איש איקס אנשים לצוות הוואי? כן. טוב. וזה מתחיל מאפס. מאפס, בטח. אבל צריך במאי. צריך במאי, יש הכל, יש הכל. שלמה כהן לא פראייר, הוא לא פראייר, שם אחד יעיף אותו גם כן. ואחרי זה אני אספר לך איך הוא היה בוחן אותי עם הצוות האהבה, ינוש. בקיצר, ינוש היה הורג אותנו, את המטה. היה לנו הוראה ברגע שהמח"ט נכנס לשער, מיד להודיע לכל המטה. למה? איפה ייפול הזין, על מי ייפול הזין, או על הקשלח, או לקצין אפסנאות. מה שנקרא כוננות ספיגה. אבל ברמה הכי גבוהה, ברמה הכי גבוהה. טוב, המח"ט נכנס, המח"ט נוסע הביתה, נתן לו נחמיה קין, פקקת אוטולרק, הוא היה נתקע איתו כל הזמן. אז אני הייתי שולח לו קטקל, קצינת קבוצה של תיקונים, הוא היה גר בעומר, דהיינו משדה תימן לעומר, היה נוסע אחריו רכב שהמח"ט לא יתקע. אתה יודע, אם אנחנו... טוב, אחרי איזו תקופה, קשנח, תעלה אליי, תעלה אליי! וואלה, מה עשיתי כבר עכשיו? לא, אם אנחנו עברנו המטה את המשוגע הזה, תדע לך, ובמלחמה בדיוק ההפך, רגוע, שקט, אחרי זה נספר לך. תעלה אליי, כמה אני עולה, המח"ט. אומר לי, קשנח, תדע לך. ככה הוא היה קורא לך קשלח. לא שלמה או כהן, קשלח. עד מותו, עד מותו, הרי היינו חברים בסוף. קשנח, תשמע, אני בא עכשיו מתרגיל של פלוגת חרמש ברביבים, ודנתי את הממקף, אני חשבתי, דן אותו למוות, מה הוא אומר לי? ודנתי אותו לדברים הבאים. יודח מחיל השריון, תבוטל דרגתו והסמכתו לקורס מ"כים בתלה. אני אומר לו, המח"ט, זה בניגוד לחוקת השיפוט הצבאי. תגיד לי, שלחו לי קשלח או פרקליט צבאי? מה שלחו לי? אתה פרקליט או קשלח? טוב, אני יורד למטה, לוקח טופס תלונה, ויודח מחיל השריון, בתלה הסמכתו כמ"כ, כל מה שהוא עשה, וזהו, והוא היה לו שני סוגי חתימה. כשהיה זמני הייתה לו חתימה גדולה כזאת, כן. תכף אני אראה לך את בעיית הזהו, ואמרתי לעוזר שלי, אתה לא שולח, היה בצה"ל, בשלישות הראשית, קפדם, קצין ביקורת דין משמעתי. אמרתי, אתה לא שולח את זה בדואר, אתה הולך עם זה אישית ונותן ביד לקפדם. בסדר, צביקה אבני עשה את זה, אחרי שבועיים, קשלח, תעלה אליי. היה לו את כל הדואר בתוך החולצה הגדולה שלו. תראה מה קיבלתי. בטל פסק הדין, הכל זה וזה. קשלח, אני כבר אשמע בקולך. כן, אה? איזה אשמע בקולי, אתה שומע. אם אנחנו לא יצאנו משוגעים ממנו, המטה. זה פשוט לא להאמין, כי את הסמכת הוא לא ספר. אף פעם, גם לא במלחמה. סמכת היה מנהלי, נכון? לא, סמכת מבצעי, איזה מנהלי, אקס מגד וזה. יהודה בכר, לפני המלחמה, ג'קי חזקיה, הוא לא ספר אותו. עד כדי כך שעשה מסיבה 40 שנה למלחמת יום הכיפורים, ג'קי עלה, אתם יודעים מי אני? אני הספר. כן, אה? אין לי כוח.
אנחנו צריכים להיפגש עוד פעם, אני יכול לשבת איתך עד הלילה. לא, אנחנו לא נשב עד הלילה, עד הלילה, בחייך, אתה יודע, סיפורים יש. בקיצר, אנחנו נגיע למלחמה. בקיצר, יום אחד, קשנח, תעלה אליי. טוב, אני עולה אליו, שיגר הזה. אתה ראית פעם איך מחנה נתן נראה עם היוטה הזאת? בושה וחרפה לחטיבה. אני רוצה שם גן ירק פורח, אני רוצה שם שתילים, אני רוצה שם את המשתים, זה מתייבש הכל במחנה נתן. אז הוא רוצה הכל. אמרתי, אם המח"ט רוצה, אז כנראה יש טוב. הלכתי למטה, אמרתי, חבר'ה, אני מכיר אותו, גם אתם מכיר. היום בערב, בישיבה, יעלה הפיכת מחנה נתן לגן ירק פורח. לא עם היוטה הזאת, בכביש שכולם רואים. אני בא לקצין האפסנאות אלפסי, שסיים דרגת תת-אלוף, חברי עד היום, אלפסי אלברט. תגיד לי, אני גנן? מה אתה רוצה ממני, שלוימי? מה אתה רוצה ממני? תעזבו אותי, תעזוב אותי, אני לא גנן. טוב, אני הולך לקצין האג"ם, חגי כהן. אני אומר לו, חגי, תשמע, היום יעלה הדבר, על מה אתה רוצה ממני? אני קצין האג"ם, תעזוב אותי. הוא עדין כזה, חגי כהן. טוב, אף אחד לא רוצה. הישיבה מתחילה בשעה 8. טוב, ינוש, אתם ראיתם פעם אחת, אתם בכלל מבקרים במחנה נתן, אתם ראיתם איך המחנה נתן הזה נראה? מה זה, כל הזמן, ששתי גדודים, אנחנו כל הזמן שרוצים שם במחנה נתן. ואני חושב שאנחנו צריכים להפוך את המחנה הזה לגן ירק פורח. להעיף את היוטה, לשים שתילים, גלדיולות, פרחים וזה שמה. וכל אחד, אף אחד אומר לו, מה דעתכם? אז כל אחד אומר, כמובן, המח"ט, שזה נכון וזה וזה. טוב, הוא מגיע אליי, קשנח, נו, מה אתה אומר? אני אומר, יש צדק בדברים שלך, זה בושה וחרפה. אחרי שזהו, נסעתי היום במיוחד לפני הישיבה לראות את זה, בושה וחרפה על החטיבה. אבל תדע, המח"ט תדע. אני בדרגת סרן, המטה רבי סרנים כאן. אנחנו צריכים מישהו בכיר שיפגש עם ידלין, מזכיר קיבוץ חצרים, שיפגש עם מזכירי הקיבוץ וידבר על הדבר הזה ויכל לנדב שתילים וכל מיני פרחים לחטיבה. ואני התכוונתי שהסמח"ט יעשה את זה. ינוש בחור חכם, נו, מה אתם אומרים? אז הסמח"ט, יהודה בכר, אתה אחראי על הדבר הזה. טוב, יהודה קיבל את המשימה, יצא החוץ, היה לו סרגל כזה גדול, לקח אותי והרביץ לי בסרגל דקות, מה אתה בישלת לי קומפוט כזה, אני אלמד אותך זה וזה וזה. שמע, אבל האמת, אני אומר לו, הסמח"ט, אני סרן, אני יכול להיפגש עם מזכיר קיבוץ זה, מזכיר קיבוץ זה. אתה, יש לך סגן אלוף, סמח"ט שבע. הוא אומר לי, אני אלמד אותך. בום, נתן לי מכות עם הסרגל. בקיצר, כל ישיבה הייתה מתחילה, נפגשתי עם מזכיר קיבוץ זה וזה, הוא נתן לי 15 גלדיולות. גלדיולות. אתה שומע? ואנחנו היינו מתפוצצים לשחוק מהבולגרי הזה, יהודה בכר, אבל היה אדם טוב, אז גם החליף אותו אחרי זה בולגרי. כן, ג'קי, בקר. מה זה, סמח"ט זה תפקיד ששמור לבולגרים? אנשים טובים, הבולגרים אנשים אין טובים. ספק. באמת, הם לא מבינים בדת שום דבר, הם אנשים טובים. ואיך הוא ניצל מהדבר הזה? הוא התחלף עם ג'קי, ופרצה המלחמה, מלחמת יום הכיפורים. וואו, אז יצאתם למלחמת יום הכיפורים גן פורח או מגן יוטה? עם גן יוטה. מתייבש, אתה משתין שם, הכל מתייבש בשנייה, בחייך. איפה תפסה אתכם מלחמת יום כיפור? ככה, מלחמת יום הכיפורים תפסה את מפקדת חטיבה 7 בשדה תימן, גדוד 75 במחנה נתן, גדוד 82 בפיקודו של חיים ברק, כי מצנע התחלף, וגדוד 77 בסיני בפיקודו של אביגדור קהלני. בספטמבר הייתה כוננות גדולה מאוד בצבא, בספטמבר 73, ואז
המטכ"ל, אנחנו היינו עתודה מטכ"לית, זה לא אמרתי, חטיבה 7 הייתה עתודה מטכ"לית, ואז העלו את קהלני מיידית לרמת הגולן. דהיינו בערב ראש השנה, קהלני עם הגדוד שלו מסיני כבר היה ברמת הגולן. אנחנו עלינו בשישי לאוקטובר, ביום שישי, לרמת הגולן, גדוד 75. אגב, יש לי שאלה אליך טכנית, כל שני הגדודים של חטיבה 7 היו עם הטנקים שלהם או הצטיידו בטנקים אחרים שהיו בצפון? הם הצטיידו בטנקים אחרים שהיו בצפון, וחלק מהם גנבתי גם כן עם החטיבות שירדו למטה. אני אגיד לך בתור קוריוז, אני ראיינתי לפני כמה ימים מישהו שהיה בחטיבת הראל, שהטנקים שלהם היו במחנה נפתלי. ואני גנבתי מהם. אז אתה הגנב. כן, אני הגנב. הם עלו למחנה נפתלי ולא היה להם טנקים. נכון, נכון. אתה יודע לאיפה גרמת להם ללכת למצוא טנקים? הם ממחנה נפתלי ירדו עד סמוך לאילת, שם היה ימ"ח של טנקים שהיו אמורים להימכר לסינגפור, והם עלו עליהם. נכון, נכון. אז מה אתה רוצה, שאני חטיבה 7 תהיה בלי טנקים? לא, אבל תקחו... אז אני עליתי... אבל איפה הטנקים שלכם? מה? איפה הטנקים של חטיבה 7? חלק עלו אחר כך, וחלק היה בלגן כללי. בקיצור, אתה בין אלה שאחראים לסיפור. אני אשם, בטח, אני אשם. אתה יכול להעמיד אותי היום, אחרי 51 שנה, לדין. אנחנו נשקול. אוקיי, אני מאוד מודה לאדוני. אני רוצה ישר בד"ץ, בית דין צבאי. אין בעיה, בג"ץ, מה שתרצה. בקיצר, אתה שומע? אני עברתי. אתה יודע שהיה בזמנו בשריון היה גם מיארה? בטח. ניסי מיארה, נכון? היה קצין אפסנאות. אני זוכר אותו, לא זוכר מאיפה הוא פעם היה... כן, בטח. הוא היה מפקד של משהו. כן. היה מפקד של עצמו. לא, אבל אני לא יודע, אני באיזשהו אירוע שאני... לא, היה בחטיבה 8. טוב, בואו נמשיך הלאה. כן. עכשיו, אני הגעתי, חלק הגיעו בטיסה, אני הגעתי עם הרכב שלי, חטפתי אבנים בדרך. לאיפה הגעת? במחנה פילון. אוקיי. אני מגיע למחנה. מתי זה היה? ביום שישי בערב. יום שישי, זאת אומרת לפני... 6 לאוקטובר. בחמישי לאוקטובר. 5 לאוקטובר. זאת אומרת לפני המלחמה. כן. מה אתה ידעת על המלחמה ביום שישי, בחמישי לאוקטובר? שאנחנו יוצאים לתרגיל גדול. לא דיברו על מלחמה? לא. יום כיפור, נכון? כן. אתה בחור דתי באותה עת עדיין? לא. אוקיי. אז איפה היית באותו יום שישי שהזיקו אותך? היית בבית? הייתי בחטיבה. בחטיבה, זאת אומרת לא יצאתם. כן, והמח"ט אומר לי, דיברנו ככה וזה, אומר לי, קשנח, דע לך, החלום שלי להיות רמ"ח מבצעים, אחרי תפקיד מח"ט 7. ככה הוא אמר לי, כן. ככה הוא אמר לי. טוב, אני עולה למעלה עם הרכב, חוטף אבנים בדרך, לא חשוב. חוטף אבנים בגלל שנסעת ביום כיפור. מה? חוטף אבנים... ערב יום כיפור. כן. ערב, כן, כבר יום כיפור. מאחינו החרדים לשלמות החג. כן. ואני מגיע, עושה לי את המשרד שם בפילון, ונכנס אליי רטס. משולם רטס, זיכרונו לברכה. מג"ד 71. כן. ואני מכיר אותו מסיני, הרי הוא היה הסמח"ט שלי ב-401. אנחנו מכירים, הוא אומר לי... הוא היה כמדומני באותה עת מפקד בג'וליס. כן. מפקד נטר או... מפקד קורס מ"פים. מפקד קורס, כן. טוב. הוא אומר לי, שלומי, מה אתה עושה כאן? הוא קרא לי שלומי, כי היינו במערכת יחסים, הוא אהב אותי בסיני, אהב אותי כסמח"ט 401, זה היה סמח"ט של דוביק תמרי. מה אתה עושה כאן? אמרתי לו, אני הקשלח. אתה הקשלח, מה אתה עושה כאן? העלו אותי מבית ספר לשריון עם גדוד 71. יש לך שיבוץ קרבי? הייתה לו שלישה, חתיכה לידו, והוא אומר לה, תני לשלוים את השיבוץ הקרבי.
אני מסתכל בשיבוץ הקרבי, עד היום אני... גדעון היה סמג"ד שלו, נכון? כן, לזה אני חותר, לזה עכשיו אני חותר. ואני מסתכל, גדעון ויילר, הסמג"ד, ואני יודע שאת גדעון ויילר הוצאנו מסיני, על מנת שלא יהיה במשפחה הזאת... אחרי אדם. אחרי אדם, לא יהיה דאבל... קשה לי מאוד לדבר על זה. כן, אגב, אחיו הצעיר היה איתי בצמ"פ, יוסי ויילר. כן, אותו לא הכרתי. בקיצר, אני מתלבט עם עצמי. עד היום אני מכה על חטא הזה, למרות שהוא היה שומע בקולי. ולבטתי, האם נגיד לרטס שהוא לא יכול להיות סמג"ד. ובנקו היה שם עליי קצוץ. אני מכיר את רטס, אז אמרתי, אם אתה מבלבל לי את העיגון. כנראה שגם גדעון היה שם עליך קצוץ. גדעון לא, גדעון הוא משהו אחר. אבל גדעון לא תלוי כאן, גדעון כבר נמצא בשטח. אני מדבר עם משולם, אני בקשר עם איילה עד היום, עם אשתו אני בקשר עד היום. והחלטתי לא להגיד. החלטתי לא להגיד. ואני שומע ברשת הקשר איך שמשולם הולך ואיך שגדעון הולך, גדעון ויילר הולך. אני שומע את זה ברשת הקשר. ועד היום אני מכה על חטא, האם נהגתי נכון או לא נהגתי נכון, אין לי תשובה על זה. אין לי תשובה על זה. אבל באותו רגע שזה עוד לא, זה היה לכאורה אמור להיות תרגיל. זה היה ב6 לחודש, נכון? אמור היה להיות תרגיל, אבל לאט לאט כבר הבנו שתרגיל כבר לא יהיה. ינוש. שמעתם את תופי המלחמה. כן, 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 כן. טוב, בשעה 10 בבוקר... שבת. מה, בשבת, ב10 בבוקר, אולי לפני 10, 9:30 זה היה, ינוש קורא לי, ואומר לי, כשלח, את כל החיילות תוריד מהרמה, את כל החיילות ואת כל אנשי המנהלה, מי שלא צריך להיות כאן שלא יהיה ברמה, ושלח אותם לפילון. זה היה בנפח, היינו בנפח. טוב. והוא עשה ישיבה, קבוצת פקודות, בשעה 10. אז כבר הבנו שזה לא תרגיל ולא בטיח, תהיינו שכל הזמן אמר, לא תרגיל, תהיה מלחמה, וכאילו החלום שלו היה להיות מח"ט 7 במלחמה. כן. זה החלום שלו. הגשים את החלום. כן, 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 כן. ובשעה 10 אנחנו עושים, בשעה 2, בום, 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 אנחנו רואים, ואני ילד סרן, רואה את המטוסים, ואני עומד עם אביגדור קנני ליד עץ. אז אביגדור אומר לי, אני רץ לגדוד, שלמה, אני רץ לגדוד. ואני רץ לבונקר, היה בונקר בנפח, וההרוגים הראשונים שלי היו, וקצין החינוך עזר לי מאוד, יהודה טלמון, ובשעה 2:05 מגיע אוטובוס, אני צעקתי כל הזמן, אין לי נהגים, אין לי נהגים. אז לקחו במטכ"ל את כל הנהגים הצמודים, עם גרביים ועם מכנניים חצאיות, והעלו לי אותם למעלה. ואני אומר לעוזר שלי, צביקה, גש תראה באוטובוס, מי זה שמה? ותעשה רישום, אולי זה הנהגים האלה שאני צועק כל הזמן. טוב, האוטובוס קרא אותם לגמרי, ולא אשכח את שמולי גרוזנברגר, שהיה כשלח שלי בסיני, ואומר לי בטלפון, שלמה, אני לא יכול להיות בלי הנהג. איפה אני יודע איפה הנהג שלו? הוא אומר, כן, העליתי אותו למעלה אליך. איפה אני יודע? אני לא יודע מה קורה עם עצמי, איפה הנהג שלו. אמרתי, אני אבדוק. למה נהגים נועדו למעשה? מה? למה היית צריך נהגים? לרכב הקל, לכל הג'יפים שקיבלנו, נגמשים לא היו שם אצל הנהגים רישיון נגמש, אבל בעיקר לרכב הקל שהיה לי שם, וקיבלנו כל מיני. בקיצר, בבונקר כבר יש פה את ההרוגים הראשונים. ההרוגים הראשונים. ומה זה היה? מארטילריה או ממטוסים? ממטוסים, מהמיגים שלהם. ואני חייב לציין, היה לי צוות, יהודה טלמון, אז קראו לו יהודה טלמצ'ו, קצין החינוך, היה מעולה, העוזר שלי.
המש"קית חינוך, אני דבר ראשון פיצלתי אותם לבתי חולים. קצינת החינוך תהיה אחראית ברמב"ם, בצפת, וקצינה, זהו, בבתי חולים פיצלתי אותם שידווחו לי מבתי חולים. בקיצר, אחרי שבועיים, קשה לי לדבר על כל הדברים האלה. לא, אבל מה, אנחנו רק בתחילת המלחמה. ירדו מטוסים, מה קרה? מה ההשתלשלות של חטיבה 7? מה עושה כשלח של חטיבה במלחמה? איך ההתנהלות? איך העסק עובד? א', אני עשיתי הכל להשלים את הטנקים לכל אנשי הצוות, לכל הטנקיסטים. והודעתי לקצין האג"ם, אולר, כאן אשנב, יש לי כבדים. אז הם חשבו שאני, כשאתם מטומטם לגמרי, קרא לי איזה משהו, הלם קרב, איזה... אז הוא הלך למח"ט, אמר לו, לא, זה הקשלח, הוא אומר, יש לו כבדים, איזה כבדים יש לו? כי אני גנבתי טנקים מהחטיבה הזאת שירדה לסיני. חטיבת הראל. חטיבת הראל. במחנה נפתלי. כן, חטיבה 164 קראו לה אז, קראו לה היום. ואני נסעתי על השרשראות, הובלתי את הטנקים, ואני אומר לו, לאן לשלוח את הכבדים? הוא חשב עוד הפעם שקרה משהו לקשלח הזה, המשוגע הזה. שלחתי את הכבדים, ואחד מהם זה היה הבן דוד, היה מפקד. הבן דוד של יוסי בן חנן, טנקיסט, הוביל את הטנקים לאן שאמר לו קצין האג"ם. אנחנו במלחמת יום כיפור, בהתחלה שלה, איך אתה רואה את ההתחלה, מה קורה למעשה בחטיבה 7 ומה המשמעות של עבודת הקשלח באותם זמנים? המשמעות של עבודת הקשלח היא עבודה בלילות, בחניוני הטנקים. כשהם נכנסו לחניוני טנקים, אני והצוות שלי, גם הפקיד הראשי, בחור הודי, יוצא מן הכלל, פגשתי אותו אחרי כמה שנים, לפני 3 שנים פגשתי אותו, ובלילות היינו עושים שיבוצים קרביים. לא היה פקיד פלוגתי באותו זמן, אני מניח, נכון? לא. האוזניים שלך בפלוגות? אם היו פקידים פלוגתיים, הם היו פקידים שהיו לפני כן טנקיסטים, ומשקי החינוך, וכל מי שהיה טנקיסט אמר, אני לא רוצה להמשיך לעבוד כפקיד או כמשק אפסנאות או זה, אני רוצה לעלות על טנקים, ונהרגו גם כן כמה מהם, נהרגו כמה מהם. כן. ואת השיבוצים הקרביים עשינו בלילות. מה קרה? בוא נדגים, מה קרה? 7 לחודש זה היום הראשון. מה קרה לחטיבה 7 בערבו של מוצאי שבת? המכה הכי גדולה קיבלה פלוגת הסיור בפיקודו של אורי קרשני, זיכרונו לברכה. הם יצאו לכיוון... אורי מה? אורי קרשני. קרשני. הם יצאו לכיוון, איך נקרא המקום הזה? הם היו על ג'יפים? כן. והם חטפו שם, אלוהים אדירים, והוא התחתן כמה חודשים לפני כן, והלך לעולמו יחד עם הבנים, אני זוכר את כולם, אני זוכר. ממה הם נפגעו? מה? ממה הם נפגעו? ממערב סורי. הוא התחתן כמה חודשים לפני כן, זו הייתה המכה הכי קשה שלנו. הוא אמר לי שלום, יצא מנפח, אחרי כמה שעה, פחות משעה, שמענו את האסון הגדול. ואתה חייב גם להתעסק בפינוי נפגעים, יחד עם הרפואה. כן. ולוודא, אני איישתי את קצינת החינוך, את קצינת הת"ש ואת קצינת החן, אני איישתי אותם בבתי חולים. שאנחנו הבאנו, זה פוריה, זה זיו בצפת וגם ברמב"ם. עכשיו לדוגמה נפגעה פלוגת הסיור. פלוגת הסיור.
מה קורה? הם נמצאים בשטח, איך מפנים אותם? מי דואג לזה? הדאגה לפינוי הנפגעים על פי התורה היא קצין האפסנאות והרפואה. אני חייב לשלוט על השמות, על השיבוץ שלהם, ושלטתי על זה. לדעת אחד ואחד איפה הוא נמצא. כן, לדעת אחד ואחד. מצבה שלו חי, מת, כן, פצוע. זה לא הייתה תורה, אז לא הייתה תורה. זה הכל הייתה, אחרי זה הקימו את חיל השלישות כתוצאה מהמצב של אי שליטה בכוח אדם, ודרך האיוש, שזו הייתה יוזמה שלי, בצניעות שלי אני אומר, קיבלתי את הדיווחים גם כן מבתי החולים דרך הקצינות שאיישתי אותם שם. למעשה שהיה כך היה. ובאותו זמן לא היה טלפונים סלולריים, איך מתקשרים בבתי חולים. גם לא היה יוני דואר. וגם לא יונות דואר. כן, גם לא יונות דואר. ואיך מתקשרים בבית חולים, ואיפה אתה, מעניין איך התקשורת הייתה באותו, לפני העידן של האינטרנט, הטלפון הסלולרי, הדור הנוכחי שישמע מה... שאלה מצוינת. פיזית, הכל פיזית, ברגליים. סע לשם, תראה מה קורה, סע אתה לכאן, וזה בטח. מה שנקרא רץ המלך, והכל, היית שם ג'יפ, ופתאום הג'יפ נעלם. אתה יודע מה זה? במלחמה, ראית אותו? כן, ראיתי אותו שם. איפה ראית אותו? אני אומר לך, המאפיינים מלחמה, שאחד מחפש את השני כל הזמן. אחד מחפש את השני, ואתה מניח, אתה מכנה את הג'יפ, ופתאום הג'יפ נעלם לך. מישהו נסע עם הג'יפ. תגיד לי, נפלת למלחמה. יומיים לפני זה לא הייתה מלחמה. מישהו פעם עשה תרגול מה אנחנו עושים בעת מלחמה? כן. או תמיד בנו על כך? לא, חטיבה 7 עשתה תרגילים. לא, אבל יש הבדל, ברשותך, יש הבדל בין זה שאתה מתכונן למלחמה, אני הולך לכבוש ולהתקדם קדימה, האם הייתה הערכות למצב שמפתיעים אותנו ואנחנו הולכים להיות עם הגב לכנרת, ומה אנחנו עושים, איך אנחנו מתקשרים? אני אראה לך את הפקודה שהוציא חגי רגב, קצין האג"ם, יש לי אותה, שאנחנו נכנסים לתרגיל, ואנחנו זה, יש לי את הכל למעלה, אני אכין לך את כל הניירות והצילומים. אבל בתרגילים שעשינו בטרם המלחמה, ובנספחים לקבוצות הפקודות, נספח השלישות היה נספח מפורט מאוד על פי תוואי השטח של המלחמה, וגם וידאתי שהדברים האלה יתורגלו כמו שצריך, ותמיד יש גם כן הפתעות. אתה חושב, אבל גם האויב שלך חושב. כן. האויב שלך גם חושב. עם כל מה שאתה תכין בתרגיל וזה, אתה חייב להיות גם כן ערוך עם יוזמה וכושר אלתור במלחמה. אם אין לך את היוזמה וכושר האלתור, אתה נכשל. אבל כאן האויב הפתיע אותך. האויב הפתיע אותי ואנחנו גם הפתענו את האויב. הכי קשה היה לחסימות הקשר שהם עשו. הסורים, בניגוד לנו, היה להם חסימות קשר. והם חסמו אותנו בקשר לא אחת ולא שתיים, והיינו צריכים להתגבר על זה דרך מפגשים פיזיים. ואחרי כמה ימים... מה קרה? רגע, ברשותך. כן, בבקשה. היום הראשון, המכה הגדולה, בסוף, בערבו של יום כיפור, בלילו, כמה נפגעים היו לחטיבה 7 מלבד פלוגת הסיור? מלבד פלוגת הסיור. מה קורה לגבי טנקים? כמעט ולא היו נפגעים. לא נפגעו עדיין? לא, עדיין. זאת אומרת, חטיבה עוד לא נכנסה לתוך המלחמה. נכנסה לתוך המלחמה, אבל לא היו נפגעים. לא היו נפגעים למזלנו. בניגוד לחטיבה 188. כן. בקיצר, חטיבה 7, הרמת הגולן נחצתה לשתיים. כן. מכביש קונטרה נפח צפונה חטיבה 7, או מדרום החטיבה 188. ואז היה לנו עוד גדוד של חטיבה 188 בפיקודו של יאיר נפשי, גדוד 74, שעשה עבודה בלתי רגילה, המג"ד יאיר נפשי.
וגדוד 82, לאחר הרבה מאוד פקודות, יאנוש העביר את זה לת"פ חטיבה 188 בדרום, והגדוד הזה, אני לא רוצה לדבר, רפול לא ידע להפעיל טנקים. לא, אני מבין שלמעשה מה שקרה ברמת הגולן זה למעשה כמו אותו אירוע שהיה בדרום, שחטיבות 14-401 התחלקו למעשה לא לפי החלוקה הסדירה, אלא לפי האזור הגיאוגרפי. גם כאן היה הגדודים הצפוניים והגדודים הדרומיים, וזו הייתה החלוקה. איך אתה בתור כשלח 7 מתארגן למעשה, על מי האחריות? על הגדוד של 7 שעבר ל-188, ועל מי האחריות? על הגדוד של 188 שעבר ל-7. שאלה מצוינת. איך אתה מתארגן עם זה? שאלה מצוינת. אני מתארגן עם זה דרך השלישים הגדודיים. אני חובר אליהם ביום ובלילה, ובניגוד למה שהיה באוגדה 252, שמנדלר קיבל דיווחים כפולים והוא נכנס לדיפרסיה בלתי רגילה, גם זה דיווח על נפגעים וגם זה דיווח על הנפגעים. אני עבדתי חזק מאוד עם השלישים. כי אני ראיתי בשלישים את הגורם המקצועי לנושא הזה. ונפגשתי איתם בלילות וחברתי אליהם על מנת שלא יהיה גם דיווחים כפולים. לא, אבל גדוד 82 למעשה נכנס לסדק שלך, וגדוד 82, השליש הטוב ביותר שקיבל ממני דרגת סרן זה אריה אכט. הוא היה שליש גדוד 82 ואני חפפתי אותו אליי. אני אומר לך את האמת, כי הגדוד הזה היה במצב קשה מאוד, המג"ד נפצע גם כן, חיים ברק נפצע, ואמרתי לו, אתה ת"פ שלי, והוא עבד מצוין. למרות שהוא היה כבר 188. למרות אבל 188 נגמרה, אחוסה. בגדוד 74? גם כן, אותו דבר, השליש והמג"ד, גם כן יאיר נפשי ראה בכוח אדם, צביקה רק גם היה מ"פ שם, שהזכרת לי אותו לפני כן. אתה חייב להיות בשטח, בקבוצת פקודות, בירי ובהכל, על מנת לשלוט. אתה לא יכול לשבת בנפח או לשבת בפילון, ולדאבוני הרב, אף אחד לא דיבר על זה. 2 שלישים הותחו במלחמת יום הכיפורים בחזית המצרית. לא דיברו על זה. למה? לא יודע. לא, למה הותחו? מה? למה הותחו? שליש אחד הודח על ידי אריה קרן, כשלח 500. חטיבה 500. חטיבה 500. אבל תשאל את זה את אריה, אני יודע את הסיבה. וכשלח שני הודח על ידי טוביה רביב, מח"ט 600. אותו אתה כבר לא יכול לשאול כי הוא הלך לעולמו. הוא ישב כאן איתי. סיפורים ארוכים מאוד. טוב, הלאה. כן, אוקיי. ואז, אחרי כמה ימים, הגופות הסורים של החללים הסורים התנפחו והתחילו להסחיח. וזה הפריע מאוד ללוחמים שלנו. הפריע מאוד מאוד. אני קורא לרב הצבאי שלי, הרב ויינברגר, יהודה ויינברגר. הרב של חטיבה 7? כן, הוא הגיע הוא החליף את זינגרביץ' כחודש לפני המלחמה. ואני קורא לו ואני אומר, אני מבקש ממך לפנות את החללים הסורים. הוא גבוה, אני נמוך קומה, סרן. הוא גם כן היה סרן, הוא רק סרן. הוא אומר לי, אני הרב רק של חללי צה"ל. אני לא הרב של החללים הסורים. אני אומר לו, כבוד הרב, יש לך כרגע כמה דקות לשנות את מה שאמרת, או שאני לוקח לך את הרכב ותעוף חזרה לרבנות הצבאית הראשית במטכ"ל. הבנת מה אני אומר לך? הוא ראה שאני חטפתי את ג'ננה, בדיוק את הג'ננה. אבל איפה אני אקח? תיגש לקצין אפסנאות לאלפסי, תגיד לו שאתה צריך את זה, מקושי, מה שאתה צריך, הוא ייתן לך הכל. איפה אני אקבור אותם? אז בוא אני אגיד לך. הכל סלעים.
איפה, אני אגיד לך, אתה הולך לגשר בנות יעקב, בגשר בנות יעקב תעשה שם גדר ותקבור אותם אחד אחד שם. טוב, הוא עשה את זה, מתקשר אליי, אין להם דיסקיות זיהוי. תגיד לי, אני ביקש לך דיסקיות זיהוי? אתה לא מבין מה אני מדבר איתך? אני מצאתי אותו אחרי 50 שנה את הרב הזה. הוא עכשיו בקשר איתי. תגיד לי, אתה מבין מה אני אומר לך? אני צריך דיסקיות זיהוי, תקבור אותם אחד אחד שמה. אני כילד חשבתי שגם להם יש הורים. אני אומר לך את האמת, אמרתי גם להם יש הורים בסוריה שמה. ואני ידעתי שיום אחד הסורים יבקשו אותם. טוב, הוא עשה את מה שאני עשה, קצין אפסנאות באמת עזר לו. מה היה כיף? על כמה גופות מדובר? סדר גודל? עשרות? מאות? כ-50. ועשה, גידר אותם, ועשה את זה בצורה מעולה. לקח את משקי הדת שהסתובבו ולא היה להם מה לעשות, ועשה את זה. וקיסינג'ר, באחד הגיחות שלו, בין הסורים, הוא היה מאוד לחוץ בזמן, הנרי קיסינג'ר, הוא מביא רשימה. ואתה מכיר את יאנוש, הוא נותן את זה ליאנוש, זה היה בחדר האוכל. ויאנוש, קשנח, כך תטפל בזה. מה אני אטפל בזה? אני יודע לטפל בזה. בקיצר, הסורים, לפני שהחזירו את השבויים שלנו, רצו את הגופות. טוב, אני ילד, מתקשר לרב פימה, גד נבון, כן. שהיה מסדר גמור, אני אומר לו, כבוד הרב, הוא הכיר אותי לפני המלחמה, במסעי ההתעוררות שעשינו וזה, הוא אומר לו, כבוד הרב, המח"ט ואני צריכים אותך דחוף. מה קרה? מה קרה? מה צריכים אותך דחוף? הוא עלה מיד לנפח, הוא בא אליי, יאנוש היה בתוך השטח, ואני אומר לו, תשמע, זאת רשימה שהסורים מבקשים את הגופות של החללים האלה. איפה הם? איפה הם? איפה הם? אמרתי לו, בוא, אני אסע איתך לגשר בנות יעקב. הוא היה כל כך טוב, הנה, זה שייך לזה, זה שייך לזה, זה שייך לזה, תן להם את כל הזה, זה הכל, לכו שיזהו. וככה החזרנו את השבויים שלנו, ככה החזרנו את השבויים שלנו. הרב, יש לי איתו סיפורים, ממלחמת שלום הגליל, עם החתונה של חייל בלבנון, וזה, הוא היה, יש משפט בגרמנית, אוך סגות, הנה אך סלמר, גם טוב לאלוהים וגם טוב לאנשים, גם טוב לאנשים. כך, הרב לא סתם הוא היה 20 ומשהו שנה, רב צבאי ראשי. אתה מבין? הוא רצה דיסקיות, הוא אמר, זה, קדימה. ועוד, יאנוש, בניגוד לשיגעונות שלו במלחמה, שקט, רגוע במלחמה. מכונת מלחמה, קר רוח. קר רוח. 20, אשנב, לי קראו ברשת הקשר, כן, אשנב כאן 20, אני מתגעגע אליך. הוא מתגעגע אליי, לא הבנתי, הוא מתגעגע אליי, מה הוא? טוב, הוא מתגעגע אליי, אז אני אומר לו, 20 כאן אשנב, הגעגועים יחלפו, אני מגיע אליך. הוא אמר לי, רוסו וזה טוב. אני לוקח את מפקד המחנה, לוקח את רס"ר סופר סידני חי תרשיחה, מפקד קורס נהגי זחל"ם מבית ספר לשיון שהגיע אליי, לא יודע איך הגיע אליי, ומקים צוות. עכשיו, אני לא קמן, אני לא יודע לאן לזה, ושמתי דובונים, שמתי עוקב מים, עוקב מזון, שמתי הכל, והקמן שכח את העין קמן בנפח. כן? כן. הוא אומר שלא היה לו מקום, קשקוש חיל על שר. אני קורא לו מנחם לוי, בוא שנייה רגע. אתה כרגע מוביל את השיירה למח"ט. אתה מוביל את השיירה. תלמד, הוא אומר לו, לא צריך ללמוד, אני מכיר את השטח טוב וזה וזה. טוב. זה כולל את האפסנאים, זה כולל את הטבחים, זה כולל את כולם, אתה שומע? טוב, אנחנו מתחילים לצאת לכיוון המח"ט,
מתקשר אליי קצין האג"ם חגי רגב, אשנב מעולר, חרגולים עליך, תפרוס. וואי, מה הם עשו לי שם, מפקד המחנה, זה וזה, מה זה חרגולים? תגיד לי, מה זה חרגולים? תגיד לנו. אמרתי, אתם לא צריכים לדעת, ואני פחדתי מהם, שלא ידחפו לאחד לשני כדור וזה, ופרסתי אותם, אתה שומע? כיוון ימין, השמאל, את הטבחים, את המנהלה. מתי זה היה? באיזה תאריך? באיזה תאריך זה היה? כמה זמן אחרי פרוץ המלחמה? איזה 5 ימים, 6 ימים, לא זוכר. מאיפה נעתם, מאיזה מקום? מנהפך, כן. לכיוון חן ארנבה. שם מחת היה. טוב, התחלנו לפרוס את החבר'ה. יש חרגולים, זה קומנדו סוריך. כן, בהליקופטרים. כן, טוב. אומר לי קצין האג"ם, תפרוס. ואני, זה היה ככה בלילה. ואתם הייתם רכבים רכים? כן, בטח, אני עם הג'יפ וזה, מה, טנקים היינו איזה טנק. כן. והרס"ר סופר סידני חי קיבל שקשקת, במקום להכניס לברקס, הוא הכניס לזה. חשבתי שהוא הורג אותי גם כן. והם באו צעקות אליי, מה הבאת אותנו? יש לי משפחה באשקלון. אתה מה, רוצה להרוג אותנו כאן וזה? אמרתי, הכל יהיה בסדר, אל תהיו מודאגים, ישועת השם כהרף עין. טוב. אחרי זה 3 שעות אנחנו עומדים ככה, ב3 לפנות בוקר. אני רואה איזה נגמש מגיע עם אורות שפנפן, כן. ונוסע לבד בשטח. לא. אני ניגש אליו. מה אתם עושים כאן? אני רואה את הכובע סומבררו, רפול. אתה יודע איזה אמיץ זה היה? נסע, ושם בניגוד לסיני, גדעון, בניגוד לסיני, כן. שנופל פגז, כל הרמה רועדת. כל הרמה, בניגוד לסיני, אני הייתי גם בסיני, הייתי. והוא אומר לי, תמשיכו לנוע. מפקד האוגדה אומר לי, נמשיך לנוע. אני נע. מכניס את כולם עוד הפעם לרחבים, וקדימה, אני אומר, מנחם, מפקד האוגדה אמר לי, נמשיך לנוע. טוב, והוא ניווט יוצא מן הכלל, התימני הזה מנחם לוי, איזה ילד נהדר. הוא היה סרן, יש לי תמונה שלו. ואנחנו מגיעים למח"ט. והמח"ט רואה אותי, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. וזה, ומה עושים החבר'ה שלך עכשיו? אני אומר, בואו הלכתם כמה ימים, הבאנו לכם דובונים, הבאנו לכם גופיות, הבאנו לכם תחתונים, הבאנו לכם אוכל, הבאנו לכם הכל. איפה הם היו בחנן? איפה הם היו למעשה? באיזה... באזור שם שהיה לו, קצין תצפית מהסורים, בחרמון, באזור הזה זה. כן. לא, אבל איפה היו במבנים? איפה... לא, זה מבנים, באוהלים. כן. אוהלים. אז הוא אומר, כשלח, מה עושים החבר'ה? מה אתם מחלקים להם דובונים? מי שמחליף היום דובון או גופיות, ימות. הם שמעו את זה, כל החפ"ק שמע את זה, נתנו לי חזרה את כל הדברים. אתה שומע? תעוף איתם ביחד חזרה. שמעת את המח"ט מה הוא אומר? לא הבנתי אותו עד היום למה הוא אמר את זה. בקיצר, טוב, החבר'ה שלי התארגנו לחזור. כשלח, אתה לא נשאר איתי? אתה עוזב אותי? ההפך מרגיעה, משגרה, היה לנו שזה בחירום. ההפך, אתה שומע מה אני אומר לך? כן. אומר, אתה משאיר אותי לבד? אמרתי, לא, אני חוזר עם אתה לא נשאר איתי? אתה לא רוצה לראות את המיג הסורי שמחפש אותי כבר כמה לילות עם הזריחה, הוא מגיע? מה אני צריך להרג איתו? מה אני אומר לעצמי? אבל הוא לא רוצה שאני אעזוב. אז הוא אומר לי, אתה תראה את המיג הסורי, מחפש אותי כבר כמה ימים, אתה תראה, אתה איתי. אז אני אומר לו, המח"ט, לפחות תסגור את המדע. התחלת לשקשק? אמרתי, לא התחלתי, אבל תסגור את זה, לא סוגר שום דבר. ופתאום אני עומד כאן, אתה שומע? זה כאן,
ואנחנו חטפנו כנראה מקצין התצפית של החרמון. ככה. ואיזה צרורות, ככה, אבל לא נכנס פנימה, הכל מסביב. כן. טוב. מעגל אש. כן, מעגל אש. טוב, ברוך השם, לא פגע בי ולא בו ולא שום דבר. ובבוקר, וואלה, מגיע המיג הסורי. הגיע המיג בסוף. בטח, הוא מחפש אותה. הבטחות צריך לקיים. כן. טוב, אבל איך אני חוזר עכשיו? מה שמדאיג אותי, איך אני חוזר עכשיו? אני לא יודע לחזור לשם, לא יודע לחזור. יש לך את התימני, לא? התימני נסע עם השיירה כבר. נסע עם השיירה. אוי, מה אני עברתי עם הינוש הזה, אבל הוא חסר לי היום. לא היה קורה החרבות ברזל הזה. אם הוא היה אלוף פיקוד דרום, לא היה קורה. לא היה כוננות עם שחר אצלו, יו. עד היום אני לא זוכר איך חזרתי. לא זוכר, אני אומר לך את האמת. לא זוכר. בטוח שחזרת? אני חושב שכן. אז אתה לא זוכר איך חזרת? לא, אני לא זוכר. אבל חזרת. אוקיי. חזרתי. ואז אני עובר על הדואר, ואני רואה, הרי פיקוד צפון לא הכיר אותנו. מה זאת אומרת עובר על הדואר? אנחנו מלחמה. על המברקים, על המקמר, מברקי מקמר. ואני רואה מברק, יש לשחרר מיד את אביגדור קהלני לביתו. כי האחיו ועוד מישהו מהמשפחה שלו נהרג, אני לא זוכר שם. מה אני עושה? עמנואל כמדומן, נכון? כן, עמנואל קהלני. מה אני עושה עכשיו? אני ילד, אני סרן. ילד, אני אומר לך. מה אני עושה? ופיקוד צפון לא הכיר אותנו, כי הגענו לפני המלחמה, ומפקדה ממונה למעשה אין לי, כי זה אוגדת מילואים, ואני הייתי צריך להחזיק אתם למעשה... אני חטיבה סדירה. זו אוגדה מטכ"לית, נכון? זה לא צפונית, אלא אוגדה מטכ"לית. מ-36? כן. לא. היא צפונית. והחטיבה? חטיבה מטכ"לית. אבל האוגדה מעליי הממונה היא אוגדת מילואים, אם לא מכירה אותנו גם כן, לא יכולה לעזור בשום דבר. אני הייתי צריך לגנוב ניידות שקם בראש פינה ולגנוב, אני אומר לך לגנוב, כך מה שאני אומר לך, פשוט, לאן אתה צריך להגיע? כנס עוד שיירה, אחרי שהם תדלקו. יש התיישנות, תהיה רגוע. לא חשוב, אני יכול להגיד לו, לא מעניין אותי. מה זה, לאן אתה שייך? כנס לשיירה, בראש פינה, כנס לשיירה, תיסע אחריי. ככה הבאתי את ניידות השקם, בחייך. מה? אם אין לך יוזמה, אלתור, ואפילו... חוצפה, בדיוק, זה המילה. חוצפה, זה המילה. החצפה. אתה מאבד את הידיים ואת הרגליים, אני אומר לך. מה זה? מה מעניין אותי? אתה צריך לעבוד כמו גבאי בבית כנסת. הגניב, אתה אמרת. בסדר, זה נכון. בקיצור, מה אני עושה עם המברק הזה? טוב, אני נוסע... אחיו נפגע בגזרת סיני. בסיני, בטח. כן. אבל עוד אחד שם, לא רק הוא. לא זוכר, אני קשה לי מאוד עכשיו. טוב, אני לא יכול לקחת את הקמן, לא יכול לקחת את זה. אני בקשר אני לא יכול לדבר על זה, בקשר. ואני יודע שקהלני מוביל את המתקפה החטיבתית עם השכם בבוקר. ואני לקחתי רכב, לקחתי את הפקיד הראשי שלי, ההודי, ואמרתי, יאללה, ניסע למח"ט שמאשר את ההתקפה החטיבתית. אל תשאל אותי עכשיו איפה זה היה, אני לא זוכר. פשוט לא זוכר. זה לא חשוב. חשוב, אבל... איך הגעתם לקהלני? הגעתם אליו? כן. ואני ניגש למח"ט, לינוש, ואני אומר לו, תשמע, קרה אסון גדול, וכשיאנוש היה עושה תנועה כזאת, אני אראה לך תמונות גם כן, היה עושה תנועה כזאת, ככה, זה סימן שנמצאתי לו בעיה קשה מאוד.
ככה הוא עשה. אני אראה לך גם תמונה. סימן שנתתי לו בעיה קשה, קשה ביותר. ואמרתי לו שיש פקודה לשחרר את קהלני מיידית הביתה, כי אח שלו ועוד מישהו נהרג. אני לא זוכר מי זה היה. עוד מישהו שקרוב אליו? כן, קרוב אליו, בטח. כן. אז הוא אומר לי, לא אמר לי שום דבר, לא אמר לי שום דבר, תבוא מחר בערב אליי עוד הפעם. זאת אומרת, אמרת עוד יום למשוך את זה בלי להגיד לקהלני. בלי להגיד. ואלוהים עזר לנו, וקהלני יצא בריא ושלם. כן. יצא בריא ושלם, ואז הוא חיבק אותו, אמר לו, תשמע, אתה צריך לנסוע מיד הביתה. קהלני לקח את הרכב שלי מנפח, נסע מיד הביתה, אחרי כן שובץ כמפקד בית ספר לשריון, והתקשר אליי, אמר לי, שלא אם אני צריך את הפקידה שלי. טוב, אני אשלח גם את הפקידה, תחזיר לי את הרכב אבל. אותי מעניין הרכב, לא? כן. בסדר. למעשה, כמה זמן נמשכה המלחמה מבחינת חטיבה 7? 18 ימים. לא, אבל בפועל אחרי כמה ימים כבר הייתה הכרעה, לא? שכבר התחלנו להתקדם לכיוון דמשק. כן. כמה זמן? לא, אני מדבר על מלחמת המגן. נמשכה כל הזמן. נמשכה כל הזמן, כי היה איזה תצפיתן בחרמון שם, ולמטה, אתה יודע מה שהיה בתל סאקי, עם גדוד 82, שנגמר שם, ושבויים נפלו, יו. ואז, תראה, ינוש אמר לי איזה רפול אמיץ לב, אבל לא יודע לתפעל טנקים. לא יודע לתפעל טנקים. ואני לא רוצה לדבר עוד וזה. מי שהיה גיבור אמיתי, וינוש אמר לי זה בקרון, תדע לך, מספר 1 זה יאיר נפשי, ומספר 2 זה אביגדור קהלני. ובסוף הוא קיבל גיבור ישראל ולא הוא. זה גם סיפור בפני עצמו, אני לא רוצה לדבר על זה. לא רוצה לדבר על זה. כן. טוב, סיפור האותות והמופתים הוא... טעון בדיקה, אני הולך להיפגש עם הרמטכ"ל שלא יהיה טעויות מה שעשו פעם. כן, אז זה בהחלט לא בהכרח מייצג את מה שאכן היה צריך להיות כנראה. נכון, אתה לא יודע כמה אתה צודק. אתה לא יודע כמה, אבל בשיחה לא פורמלית, אני אספר לך. כן. אוקיי. מה עוד קרה במלחמה? איך אתה רואה את זה? יום אחד קורא לי, המלחמה נגמרה, קורא לי... זאת אומרת, למעשה... המח"ט קורא לי. קשלח? זה כבר חזרה להיות קשלח. קשלח? אתה יודע שמשחקים כאן קלפים בלילות אנשי המילואים? איפה אני יודע? אני יודע קלפים. אני רוצה שתמגר את התופעה הזאת מיד. הוא התחיל לצעוק עליי, אתה שומע? טוב, המח"ט יבוצע. אחר כך נהיה חבר שלי, נסענו לחוץ לארץ ביחד, שנגבו לו התאומים. ואני קורא למפקד המחנה, לרס"ר, לכו תתפסו לי את השתיים הראשונים, תביאו אותם אליי למשפט. טוב, נכנס הראשון למשפט, אני אומר לו, בוא, שב לידי, לא צריך נאשם, נאשם, כל השטויות האלה. אני לא הגשתי תלונה בחיים נגד חייל, רק נגד המפקדים שלהם, בחייל לא. אני אומר לאיש המילואים, יכול להיות סבא שלי, אבא שלי, יכול להיות... תגיד לי, איזה משחק אתם משחקים? מה זה, הטנקיסט? מה? הוא טנקיסטים? לא, מנהלה, שהמנהלה. כן, אוקיי. טנקיסטים, יש את הזמן לזה. אני אומר לו, מה שיחקתם? מה שיחקתם? בוא, תן לי קצת... ספר לי. ספר לי, ככה, אבל לא בעמידה, בוא, שב לי ידי, ספר לי. הוא אומר, קלף גבוה מרוויח. מה זה? תסביר לי מה זה. עשיתי את עצמי מהבול, לא מבין שום דבר. הוא אומר לי, אם יש לי 2 ולא יש 4, אז הוא מרוויח. ועל מה? על מה שיחקתם? הוא אומר לי, על הרכב שלו, על הרכב שלנו. מה זה? תסביר לי מה זה הרכב.
אנחנו משחקים עד 20, אני לא יודע מה זה מספר, אם מי שמרוויח, הוא מרוויח את הרכב שלי, או שאני מרוויח את הרכב שלו. נו, ומה, אתה הרווחת או הפסדת? הוא אומר לי, אני הרווחתי את הרכב שלו, הרווחתי. כספי, מכניס אותו לבית סוהר, והמח"ט יהרוג אותי אם אני לא אכניס אותו לבית סוהר או לא ייתן עונש. מה אני עושה? מה אני עושה? תכניס את זה שהפסיד. אני אומר לרס"ר, תכניס את זה שהפסיד שישב כאן. רק 2 שחקו בעצם? לא, הוא תפס רק 2. אוקיי. אחרי כן תפס עוד, חכה רגע. כן, אוקיי. כל הלילה היה לי להתעסק עם הדבר הזה. נו, בוא שב, אני אומר לו, לא צריך נשם או נשם זה. תראו, אני מתלבט מאוד. אתם יכולים, אתה יכול להיות אבא שלי, ואתה יכול להיות סבא שלי, האב הוא יותר מבוגר ממנו. איפה אתה גר? הוא אמר לי, בת ים, חולון, לא יודע. תראו, אני מאוד, דבר ראשון, תדעו לכם, שאני קיבלתי הוראה לשלוח אתכם לכלא 6 במגידו. אבל תדעו לכם, אני הרי יכול להיות הבן, ואתה יכול להיות הסבא שלי. אני רוצה לעשות שלמה, אתם שמעתם על שלמה המלך? פשרה של שלמה. משפט שלמה. משפט שלמה. אתה מחזיר לו את הרכב, ואתם מתחייבים בפניי, יותר אתה לא משחקים כאן קלפים עד הזהו. המפקד, אל תקראו לי המפקד, לא צריך לזה אחד, אתה יותר מבוגר ממני. הבנתם? אתם חופשיים, אנחנו נעשה את זה. הבעיה שלי זה ינוש עכשיו, מה אני אומר לי ינוש? הבעיה שלי זה לא הם. טוב, השניים הנוספים נכנסים עוד פעם, אותם סיפורים, אותם דברים. שמשועממים, בקיצור. בטח, מה אני יכול לעשות? בטח, משועממים, בחייך. מלחמה נגמרה. אני הולך לינוש. נו, קשלח. הם בבית סוהר כבר? הם כבר בבית סוהר? שלחת אותם כבר? אני אומר לו, המח"ט, הבעיה נפתרה, ואני לא יכול לומר לך איך היא נפתרה. מה, יש לי סיווג גבוה, אתה קשלח, אתה לא... הבעיה נפתרה, זה הכל. לא רוצה להגיד לך איך היא נפתרה הבעיה. כל הכבוד. ולא יהיה המשך? אמרתי, אני מקווה שלא יהיה המשך. זה דבר אחד, המישיגנר הזה. אחר כך בא איזה, עומדים במרפסת בנפח, אני והוא עומדים במרפסת, מגיע איזה רב סרן עם זקן, הוא אומר לי, קשלח, מי זה? מי זה הרב סרן הזה? מי זה? הוא המחליף שלי. מה? שלחו לי רב להחליף אותך? רב שלח לי? טוב, עומד במרפסת, מגיע הרב פנחס כזה היוף, שהוא גם קצין שלישות, אבל הוא גם רב, היה ברבנות לפני כן. מי אתה? הוא לא הכניס אותו לחדר, אבל המרפסת שם בנפח, אני שלחו אותי להחליף את שלמה. מי שלח אותך? ג'ורג'י, הוא אומר, קצין שלישות גזר. סע חזרה לג'ורג'י ושימנה רב אצלו במשרד. הבנת מה אני אומר לך? לא הכניס אותו אפילו למשרד עד היום. אתה תבוא לפגישה איתי, יש לי איזה חוג שאני מנהל, אתה תראה אותו שם. הוא מודה, שלמה, מה אני אעשה? הוא לא רצה לך שאני אעזוב. הוא לא רצה שאני אעזוב. אתה יודע מה הוא עשה? לא רצה. טוב, אחרי כן... מתי זה היה? זה חודש אחרי המלחמה. ממש... עם השלג, שהיה שם השלג שם. מה עושים? הוא לא רוצה שאני אעזוב. יום אחד הוא קורא לי, קשנח, אני רוצה שאתה תהיה איש שלי, מה מדברים עליי אצל ברן, באוגדה 162. מה אני אהיה? אתה תהיה רל"ש שלו. אני סיכמתי שאתה הולך להיות הרל"ש שלו. אני הרל"ש של ברן. מה יש לי רל"ש? אני מסלול שלישות, מה הוא רוצה ממני רל"ש וזה? אתה איש שלי אצל ברן. תגיד לי, מה מדברים עליי כל הזמן? מה אומרים על מח"ט 7 וזה? והוא כבר סיכם את זה עם קצין שלישות גייסות השריון. טוב, אני מגיע לסיני להיות הרל"ש שלו.
בסדר, אני הרעלה שלו, בסדר, הרעלה שלו. ואני ראיתי שם דברים. אני אומר לך, כבר קיבלתי רב סרן, קיצור של המלחמה. אני חייב לספר לך משהו אחר גם על הדרגות. בקיצר, אני מגיע לברן, בסדר, הכל בסדר, ברן מקבל אותי, בלה. בסדר, ראיתי שם את היחסים האחורים בין ברן לטלי. פה, הנה, אני כילד ניגלתי מהדברים האלה. כילד ניגלתי. מה הייתה הגדרת תפקיד של ברן אז אחרי המלחמה? מפקד בגדה 162 ומפקד גייסות השריון. כן. וטליק היה סגן הרמטכ"ל. כן. אני ראיתי שם דברים, וגם עם דדו ראיתי דברים. טוב, עד שיום אחד, אחרי איזה חודש בתפקיד, יש פגישה במסעדה, איך קוראים למסעדה הזאת בתל אביב, ששם הם נפגשו. איך אני שכחתי את זה? במסעדה בתל אביב, הוא יושב שם, לא יודע, עם מי שם. מסעדה של גנרלים? כן. אולימפיה, משהו כזה. אולימפיה. כל הכבוד לך, אולימפיה. כן, אולימפיה. אני לא ידעתי, אבל זה, אני פשוט זוכר שגנרלים אהבו את אולימפיה. כן, ואני הכרתי את הבעל הבית, פרנסיס של אולימפיה. זה גם הכוח רמת גן. כן, נכון, החזרת אותי להזכיר את זה. והוא יושב, ברן, ועושה לי ככה. לא ידעתי מה זה. שאני אכניס לו סיגר. כן. אמרתי לו לעצמי, שיזדיין, אני ברגע הזה סיימתי תפקיד. לפני אנשים הוא עושה לי ככה. הקיבוצניק הזה, ככה הוא עושה לי. שאני אביא לו סיגר. ברן היה קיבוצניק? בטח, היה ככה. אמרתי לו, אני אלמד אותו. משם נסעתי לקצין שלישות גייסות השריון, לחנוך מילו, זיכרונו לברכה. היה מועמד לראשות עיריית פתח תקווה. כן, הוא נפטר. ואמרתי לו, חנוך, בזה נגמר הסיפור שלי עם ברן. אם אתה רוצה אותי, אני מוכן להיות בתפקיד שלישותי. אם אתה לא רוצה אותי, אני משתחרר ותודה רבה. מה קרה? אמרתי לו, כן. אני נותן לו סיגר. הייתי נותן לו סיגר, אתה יודע איפה? בין הרגליים הייתי נותן לו סיגר. לא מעניין אותי, מה זה? בושה וחרפה. טוב, הוא מינה אותי כקצין כוח אדם של גייסות השריון, חנוך, וגם לא ראיתי את עצמי נשאר בצבא. אני לא ראיתי את עצמי, אני אומר לך את האמת, גדעון, לא... כל פעם הרחת בקצת, נכון, כל פעם, הפסדתי הרבה כסף, כי לא קיבלתי מענק וספה ולא זה. כן, אני אומר לך את האמת. טוב, אני אומר אספה החליף אותו שאולוב, אני אומר לשאולוב, אני אומר למוסה פלד, נורא אהב אותי מוסה פלד, אמר לו המפקד, אני ב-14 לאפריל משתחרר. אז הוא אמר לכולם, אז זה שלמה כהן סתם אומר, סתם בדל את המוח, סתם זה, אז הוא לא ישתחרר, הוא אוהב את הצבא וזה, אנחנו, בסדר. 14 לאפריל הגיע, אני קורא לנהג שלי, יהודה, בוא רגע, תיגש עכשיו למפקד המחנה, תיקח צו סיפוח ריק ותביא לי את ילקוט השירות. הבנת מה אני אומר לך? הוא אומר לי, כן. הביא לי צו סיפוח ריק, כתבתי בקום מדור שחרורים, ילקוט השירות, לא מעניין אותי, אני נוסע להשתחרר. התחילו לחפש אותי באינטרנט, הוא סתם אומר, אוקיי, והשתחררתי מהצבא, מאושר, ואני אומר לך מאושר. הייתי, אז היה רב סרן, גדעון, אז היה רב סרן, הייתי מועמד לשתי תפקידים. אחד ידוע את האהבה שלי, מנכ"ל ההתאחדות בכדורגל, וראש אגף משאבי אנוש של חברת הסנה, שהייתה חברה, היום היא זיכרונה לברכה. ישבה באלנבי. באלנבי, כן, למעלה, באלנבי, נכון. בפסאז' תמר. מה? בפסאז' תמר. נכון, וואלה, אתה חייב לשבת איתי, והתלבטתי. אוקיי, אז החלטת לעזוב את הצבא, ולאיפה הלכת בסופו של דבר? ונעתרתי לפנייה של חברת הסנה להיות ראש אגף משאבי אנוש
בחברת הסנה. והסנה הייתה אז חברת ביטוח גדולה מאוד. נכון. אולי הכי גדולה בארץ, לא? הכי גדולה בארץ. היא עבדה עם המשק ההסתדרותי, זה למעשה הייתה של ההסתדרות, חברת העובדים. קיבלו אותי בצורה מאוד מכובדת, עם רכב צמוד, ובשעה 5 כבר יכולתי לדבר ללמפה, אין מי לדבר, זה לא דיונים בגישות השריון, ב-12 בלילה, 11 בלילה, והייתי מאושר. אף אחד לא קרא לך כשלח? לא, אף אחד לא קרא לי כשלח, ואף אחד לא אמר לי, הדיון היום בלילה נדחה מ-8 ל-10. אף אחד. ואני מאושר, קיבלתי רכב צמוד. אשתך מאושרת. לא, וקניתי לה גם רכב ספורט. מהפיצויים וזה, אני קיבלתי רכב מזה, וקניתי לה רכב ספורט, ונולד לנו תינוק, הבן הבכור, ויש לנו דירה קטנה בבת ים, בקומה שלישית, ללא מעלי, אנחנו מאושרים. אין לי מי לדבר בשעה 5:15, אין לי מי לדבר שם. ללמפה יכולתי לצעוק, לא היו עולים לי גם כן. ואז יום אחד אני בא הביתה, אחרי איזה חודש וחצי שאני בתפקיד בסנה, אומרת לי, אורית רעייתי, מחפשים אותך מלשכת ראש אכ"א. חשבתי מישהו, אז לא היה סמארטפונים. חשבתי אולי מישהו עובד עליה גם כן, גם אני לפעמים עובד, יכול להיות מישהו כאן זה. טוב, אני מתקשר ללשכת ראש אכ"א, ואני מדבר עם רב סרן ציון זלוף. היה שם אחד, כמו הומו היה, הולך ומדבר, כן שלמה, מה אני יכול לעזור לך? אמרתי לו, מנשקה, אולי תבדוק לי אם חיפשו אותי מהלשכה שלך? תמתין שלמה, אני הולך לבדוק. הוא היה נחמד. כן, כן, אתה שומע? אני אהב יכול לכתוב ספרים, לספר סיפורים. טוב, הלך לבדוק, הוא אומר לי, שלמה, ראש אכ"א רוצה לבוא אליך הביתה. אליי הביתה? אולי רוצה לעשות ביטוח, לא? לא, אני לא עושה ביטוח, אני ראש אגף משאבי אנוש. לא משנה, פרוטקציה. אני אומר לו, מה, ראש אכ"א? אומר לי, כן, אני מעביר לך את המזכירה שלו והיא תתאם את הביקור. מנשקה, אני מאוד מאוד מודה לך. אבל אתה בטוח שראש אכ"א ולא הרל"ש? ראש אכ"א בכבודו בעצמו. טוב, מתאמים ביקור, ואשתי כבר ואני ידענו מה הם רוצים להיות בביקור. אני גרתי בדירה, קומה שלישית בלי מעלית, 2.5 חדרים. קפיטליסט קטן. כן, מגיע מוסי גדרון, האלוף מוסי גדרון, שלום שלמה. עכשיו ככה, אני יושב כאן. הוא היה אב שקול, נכון? נגעת בנקודה המרכזית. אני יושב כאן, הוא יושב כמו שאתה, והמטבח של אשתי במטבח. טוב, מתחיל לדבר, מה שלומך? אמרת, כן, אני מאושר, התחלתי לעבוד, וזה וזה. ואני, אתה יודע למה באתי? אמרתי, אני לא יודע, א', יש לי כבוד גדול שהאלוף ראש אגף כוח אדם מגיע, מי אני, רב סרן וזה. ואני באתי לדבר איתך, שתחזור חזרה לצבא הקבע, ואשתי עושה לי ככה, הוא לא ראה, כי הוא ישב כאן, ואשתי... על השחיטה. על השחיטה, והוא לא רואה כי הוא יושב ככה. אמרתי לו, המפקד, אני התחלתי לעבוד לפני כחודש וחצי, ואני מאושר, ואשתי מאושרת, והתינוק הזה בחדר השני, אתה יכול לראות אותו לפי דעתי, הוא גם מאושר, זו הייתה תקופה, ובזה... סיימנו. בזה סיימנו. הפכתי דף. כן. הוא אומר לי, אולי בכל זאת תחשוב. אמרתי לו, עד שקיבלתי את ההחלטה, לקח לי הרבה זמן לחשוב וזה, ואני מאוד מבקש ממך, תכבד גם את ההחלטה שלי. עוד פעם לחץ עליי, אני אומר לו, תן לי לחשוב. אז בוא נחשוב ביחד עכשיו. ככה הוא עושה לי, אתה שומע? בוא נחשוב ביחד עכשיו. טוב, נחשוב ביחד עכשיו, אבל התשובה שלי, אני לא אתן לו אותה בכל מקרה, כי אם אני אתן תשובה, אני אתן אותה למפקד גיסות השריון, לאלוף מוספלת ולא לך. הוא היה מפקדי בגיסות השריון,
ואם אני אתן תשובה, נמסור לו. ואני חשבתי, גדעון, שמתואמים שני הפלמחניקים האלה. מוסא ומוסי גדרון. הייתי בטוח ששתם עושים עליי... ממם. כן. בקיצר, ואז כנראה מישהו אמר, לא לחץ עליי מאוד מאוד, מישהו אמר לו, שלמה מאוד רגיש לנושא השכול. וואלה. תגיד לו, מישהו כאן, זה בטוח מישהו אמר לו, זה אני לא יודע מי. לא. ואתה יודע שאני אף שקול, אמרתי לו, המפקד, בטח אני יודע שאתה אף שקול, בסיני, הבן שלך גם טנקיסט היה וזה. אני בכל זאת מבקש ממך שתיתן לי את התשובה. אמרתי לו, המפקד, אם אני אתן תשובה, אני לא אתן לך את התשובה, כי אני מפקדי בגייס, הוא מוסא פלד, האלוף מוסא פלד. אני מבטיח לך, אם תיתן לי תשובה, שאני גם לא אספר לו את זה. אוקיי. טוב, אמרתי לו, לא, זה לא חשוב כרגע, אבל אתה יכול להגיד לי שאתה נוטה, כן? תרמוז לי איזה משהו. אמרתי לו, שמעתי את בקשת האלוף מוסי גדרון, ככה אמרתי לו, אתה שומע? טוב. ואני אמרו לו, דבר איתו על השכול, תראה שלמה בנושא הזה רגיש מאוד, ואשתי כל הזמן, אתה שומע? ככה עושה לי. אבל מה הוא הציע לך? איזה תפקיד? תשמע רגע, הוא לא יכול להציע, אני לא אתן לו תשובה בחיים. אוקיי. טוב, אני לוקח... זאת אומרת, הוא רצה שתחזור לצבא. לצבא, בדיוק. בלי להיכנס להגדרות. למה? אני לא הייתי חוזר למטכ"ל בחיים שלי, לא שם לחזו עליו. אמרתי, אני אגיע למטכ"ל, אם אני אגיע, רק כתת-אלוף. אני לא אחליף כאן עכשיו שקפים בביוגרף, באקה. בשום פנים ואופן. לחצו עליי, נקסי, כל הגאונים שם. בקיצר, אני לוקח את הרכב ספורט של אשתי שקניתי לה, ואני נוסע לגייס. הרחוב הראשי, אני בא, אוטוספורט, יוצא מחוץ החבר'ה שלי. תגיד לי, מה קרה, שלמה? אני לכם את האמת, התגעגעתי אליכם. כל הכבוד וזה, ורצתי ישר ללשכת מפקד הגייס. רצתי, אתה שומע? אני בא לשם, יש שם את המזכירה שלו, אתי ימיני. אני אומר, שלמה, מה אתה עושה כאן? אני צריך להיכנס. נכנסה למפקד הגייס, הוא חיפש אותי באינטרקום, קמתי ונסעתי, אתה שומע? בקיצר, היא אומרת, הוא יצא החוצה אליי, והייתה ישיבה, כנראה אמר להם, חבר'ה, אנחנו זה, והכניס אותי לפגישה. אמרתי לו, המפקד, היה אצלי ראש אכ"א, ושוחחנו על כל מיני... על דעה ועלה. כי גם הוא אף שקול. כן. גם הוא זה אף שקול. כן, כן. והחלטתי לחזור חזרה לצבא. אשתי רצה להתגרש ממני, אמרתי להתגבר, כי לא תמצא מישהו יותר טוב ממני. אתה שומע? בקיצר, ההיסטוריה מוכיחה את זה. הוא קם ונשק אותי על הראש. נשק אותי על הראש, הוא אומר לי, כל הכבוד שלמה, מה אתה סיפרת לו שראש אכ"א, הם לא היו מתואמים. ואז אני אומר לו, הוא אומר לי, אתה לא חוזר לתפקיד רב סרן, אתה חוזר לתפקיד סגן אלוף. אמרתי לו, מפקד, אני מבקש ממך, אני מתחנן אליך, כולם ידברו כאן, גם לא יכול לתת לי סגן אלוף, כי אני בקושי שנה וחצי רב סרן. אין פזם. אין, בקושי, לא רוצה תקן ולא רוצה שולה. אני לא שואל אותך, מה שעשית בחוגרים, אני רוצה שתעשה בקצינים בחיל השריון. הבנת מה אני אומר לך? אמרתי לה, מפקד, אני מבקש ממך. יהיה רכילות כאן ששלמה חזר בגלל התקן סגן אלוף. שאולוב, היה קצין של רשות גיסות השריון. שאולוב, מרגע זה, שלמה כהן נכנס לתפקיד, לא קצין סגל גייס, אלא ראש ענף הסגל של גיסות השריון. המפקד, הוא גם לא ידע שאני נמצא אצלו, אתה שומע? הוא לא נמצא. בקיצר, כנראה עשיתי את זה טוב, באמת, עשיתי את זה טוב, ואז... איך קיבלו בסנה? בסנה הודעת להם... זה היה קשה. זה נראה כמו הסנה הבוער. זה היה, לא היה נעים לי גם כן. אמרתי, קרא לי... מלי אפילו ביקשנו לכתוב מכתב למוסא. אולי יש לי אפילו את המכתב שלו, שיכתוב לי מכתב לסנה. לא, בכלל זה לא נעים.
עד שמה בחרו בי, ואני אחרי חודש וחצי קם והולך. אבל מה יכולתי לעשות? ואשתי הייתה מסכנה הכי גדולה. אחרי כן... היא קיבלה אותך הביתה? איך נתנה לך להיכנס? לא החליפה צילינדר? היא ברחה מהבית, ההורים שלה עם התינוק. היא ברחה לביצרון, שכונת ביצרון בתל אביב, עם התינוק. אבל בסדר, הסתדר בסוף. הבן שלי עבר לגור שם עכשיו. משהו, עכשיו זה שמה בכלל. יש שם מגדל. כן, עכשיו זה בכלל, איזה טעות אנחנו עשינו שם. בקיצר, אתה שומע? אני, אחרי כן, שיבצו אותי כקצין שלישות אוגדה 36. חזרת ל-36. והיה שלוף פיקוד צפון. וואלה. ואני, אתה דרגה, אתה רוצה שאני אתן לך? תשלח. אז מי, אלוף הפיקוד צריך לתת לי. אני לא אתן לך בלשכה, אם זה... תבוא לה, אתה יודע איפה הפיקוד, יש איזה סלע גדול ליד הפיקוד, על הסלע נשב, אני אתן לך את הדרגה. הוא היה אלוף פיקוד צפון, ופעם נוסרה מערכת יחסים, והוא קרא למפקד האוגדה אוריור, מה עם העצלן שלך? וזה אמר, תלך לחבר המוזר שלך. כל אחד אתה שומע, זה הכל דברים מעבר, מהשריון, שהוא היה קצין אג"ם, הוא היה קמב"ץ שלו, לא חשוב. בקיצר, גמרתי באוגדה 36. באיזה דרגה היית שם? סגן אלוף. סגן אלוף. הוא נתן לי סגן אלוף על הסלע. היו באים אליי חסידי חב"ד בחג החנוכה עם הסופגניות, זה נקרא ביידיש פונשקס. כן. ובפורים עם אוזני המן. איך נקרא אוזני המן? הומנטשן. הומנטשן. אוקיי. טוב. תן לנו לחלק, בסדר, תכנסו לזה וזה. וככה היו דופקים לי כל ימי החנוכה בראש. יום אחד נמאס לי מהם. קראתי לרב הכט, הרב חב"ד של רמת הגולן. הוא היום, בגיל מבוגר, הרב הראשי של אילת. פגשתי איתו גם בכנס השלוחים בקראון הייטס לפני שנתיים בברוקלין. טוב, אני קורא לו, אני אומר לו, כבוד הרב, כל בסיסי רמת הגולן פתוחים כל השנה, לאו דווקא עם הסופגניות בחנוכה ועם האוזני האמן בפורים. כל השנה, ותביאו את הניצוץ היהודי לחיילי צבא ההגנה לישראל. מה הוא קם, לחץ לי את היד, וכל הכבוד. טוב, אחרי שסיימתי... היום יהיו מקטרגים על ההוראה הזאת. סיימתי תפקיד ברמת הגולן, ושלחו אותי ללמוד בצבא האמריקאי, בית הספר הגבוה לניהול כוח אדם בצבא האמריקאי. איפה זה? אז זה היה באינדיאנפוליס, באינדיאנה. והוא שמע את זה, הרב הכט, בא אליי, הוא אומר לי, רב שלוימה, אני רוצה לארגן לך פגישה אישית עם האדמו"ר מלובביץ' בקראון הייטס בברוקלין. כן. הכנת את הכיס לקבל את $1? ואני אומר לו, תשמע, יש לי 2 תינוקות. איפה אני אשאיר אותם? איפה אני אשאיר אותם? תינוקות, ממש 2 תינוקות. איפה אני אשאיר אותם? רגע שלמדת שם, אז היית עם המשפחה? וגם עם חמתי, כי בעלה, חמי נפטר חודש לפני כן, וביקשתי מהרמטכ"ל שיאשר לה, לא תהיה לבד בבית. כן, עם כל המשפחה וזה. הוא לחץ עליי, אמרתי, תן לי לחשוב. אמרתי לו, אולי נאשר, הוא תגיד, אתה נורמלי? אתה יודע מה זה פגישה אישית עם הרבה? תשאיר את הילדים באיזה מקום בניו יורק, לא ידעתי איפה זה מנהטן. על הספסל. תשאיר אותם, תיסע, תגיד, אתה נורמלי? באו אליי אנשים. לא ראיתי בזה חשיבות גדולה כזאת וזה. טוב, השארתי את אשתי, חמתי, עם 2 התינוקות במלון במנהטן, לקחתי את הסאבווי ונסעתי לברוקלין. עכשיו היה לו מוציא ומביא, האיש הכי חזק, רב בנימין קליין. זה היה הגבאי, המוציא והמביא של האדמו"ר. על פיו יישק דבר. כן. אני ניגש אליו, הוא, לפי שבאת, זה וזה, אני אומר לו, תגיד, באיזה שפה אני מדבר איתו? לא ידעתי באיזה שפה אני מדבר. הוא אומר לי, הוא מדבר למעלה מ-20 שפות, אתה יכול לדבר איתו בכל שפה. גם עברית? תשמע,
ואז החלטתי לדבר עברית. שפת הקודש. באת עם מדים? מה? לא, מה פתאום, פתאום סאבווי וזה. והייתה פגישה יוצאת מן הכלל. יוצאת מן הכלל. עד כדי כך הייתה פגישה יוצאת מן הכלל, שהוא העיר לי, הוא קרא לי קצין צעיר, שלא לקרוא לנכי צה"ל, אלא מצויני צה"ל. הם לא נכי צה"ל, הם מצויני צה"ל. הייתה פגישה יוצאת מן הכלל, ואני לא יכול, פגישה אישית, לדבר על עוד כמה דברים. אתה יוצא מהרבי, אתה מעופף באוויר. אני אומר לך, הרגשתי את עצמי, אין לך מושג, רק להסתכל לו בעיניים. יש לי תמונות גם כן, רק אתה מסתכל לו בעיניים, אתה מקבל חלחלה. מילא לך את הריאות. נורא, אתה לא מאמין. היה לי חבר טוב שם בברוקלין, אני אומר לו, מוישה, קח אותי עכשיו למסעדה היהודית הטובה ביותר כאן בברוקלין. מוישה, הטובה ביותר, טוב, שלוים בסדר. לקח אותי למסעדה יהודית באמת טובה, ואני אוהב את האוכל היהודי, ואני שומע, אני חולה זמר חסידי. אני מכיר את כל הזמרים החסידים, מרדכי בן דוד, אברהם פריד, מכיר אותם וזה. ואז אני נכנס למסעדה ושומע ברקע זמר חסידי, אבל לא של השלאגרים שלהם, זה משהו גורניש מתגורניש. אז אנחנו מתיישבים ואני אומר, מוישה, איך תגיד לבעל המסעדה, אם אני כבר כאן, שעשים את מרדכי בן דוד, MBD זה נקרא באנגלית, שעשים את אברהם פריד, מה הוא שם לי כאן איזה פקקטה זמר משהו. טוב, אז הוא שם את מרדכי בן דוד. ומי נכנס בדלת? מרדכי בן דוד. מרדכי בן דוד. זה, אתה יודע מה זה נס? הוא אומר לנו, הכירו לי אותו וזה, הוא אומר, אני נכנס למסעדה הזאת פעם בין 4 ל-5 שנים שאני גומר כאן באולפן שלי שיר חדש. ואני אומר לו, תשמע, אני עכשיו יוצא מהרבה. מה? וישר, ונוצר קשר עד היום, שהוא מוציא איזה משהו, הוא מתקשר אליי, שהוא בא לארץ, הוא מתקשר אליי. הלכו שניים בלתיים נועדו? ואני אומר לך, שהרבי אמר לי, שאתה גומר את הקורס, תבוא אליי עוד הפעם. טוב, זה כבר עכשיו אני כבר יודע איך לנסוע בסאבווי, איפה לרדת, איפה זה, איפה להשאיר את אשתי ואת החמתים עם שתי התינוקות. ויש לך גם עם מי להיפגש. כן. בקיצר, אני בא אליו, איך היה הקורס, זה לא חשוב. הייתה שיחה גם כן מעניינת ביותר, ואז הוא מוציא ונותן לי בפגישה $2. $2? יש לי זה בארנק. מכובדים מאוד, הוא נותן לו $2. יש לי זה בארנק, אני הולך עם זה כל החיים שלי, ונותן לי עוד $1. הוא אומר לי, קצין צעיר, אינגה אופיסר, את $1 השני תיתן למי שאתה מוצא לנכון בצבא ההגנה לישראל. זאת אומרת, את הקוף הוא זרק עליי. תהיה שליח. זה שליח, אני קורא לזה, את הקוף הוא שלח על הכתפיים שלי, שאני אטפל בזה. ואני התלבטתי כמה, אני אומר לך את האמת, התלבטתי כמה חודשים למי לתת $1, זה היה אצלי בארנק, הלכתי איתו וזה. ואז החלטתי, הייתה לי קצינה במקחצר, במפקדת קצין חי"ר וצנחנים ראשי, בתפקיד ראש ענף נפגעים. והיא רצתה שנים להתחתן, ולא הצליחה, כל מיני סיבות. קראתי אליה אליי, ואני אומר לה, בואי שבי. אני החלטתי לתת את $1 שהאדמו"ר מלובביץ', ידע את הרקע הדתי שלי, של האדמו"ר מלובביץ', לתת לך את זה. תודה רבה, אבל תשמרי עליו, תלכי איתו לכל מקום, ושימי אותו בארנק שלך, תלכי איתו. ואחרי 3 חודשים, היא מתקשרת אליי, אני סיימתי תפקיד, או שהיא סיימה תפקיד. הזמין אותך לחתונה. כן, לחופה בקידושים, הזמין אותי לחופה בקידושים. אתם לא מבינים, אני אראה לך תמונות שירדו עליי בלבנון, כן, מלחמת לבנון הראשונה, מטוס חיל האוויר, ואיזה פגיעה הוא עשה, אחד
300 מטר ממני ואני יצאתי ללא... זהו. אין, אני אומר לך, זה ניסים, ניסים, ניסים ונפלאות, האדמו"ר מלובביץ'. זה לגבי האדמו"ר מלובביץ'. והיום אני עושה גם כן עבודה, אני מאמין שהברכה שרויה בדברים הסמויים מן העין. ואני מאמין שהחרדים יתגייסו בסוף. כן. נפגשתי לפני חודש עם האדמו"ר מגור, רב שאול אלפר, נפגשתי לפני שבועיים עם האדמו"ר מפוניביץ', עם האדמו"ר ממוז'יץ, כי אני בא מהבתים האלה, ואני מעריך שיום יבוא והם יתגייסו לצבא ההגנה לישראל, או במסגרת הסדר כמו ישיבות ההסדר, והתגייסו גם כן לרשויות הלאומיות, כיבוי אש, בתי חולים, בתי אבות. מה עוד אני יכול להוסיף לאדוני? כל השירות הצבאי שלי, אני חייב להגיד לכם, אני חייתי על נושא השואה. אבא שלי, זיכרונו לברכה, רבי יואל כהן, היה שורד שואה עם 9.5 אצבעות. דמניוק, הוא התחשף לדמניוק, ודמניוק אמר לו להכניס את היד לאחד המכונות וחתך לו חצי אצבע. אמי נפטרה בגיל 48, גם בגלל השואה. ואשתי לא רצתה לספר לי שנים, עד שלפני 4 שנים סיפרה לי, כי זו לא הייתה אשתו הראשונה של אבא שלי, אלא לאבא שלי, זכרונו לברכה, היה לו אישה עם 3 ילדים שנרצחו בשואה הארורה. מאיפה אבא שלך הגיע לארץ? מפולין. וגם האמא הגיעה מפולין? כן. ואבא שלי מעיירה ליד לודג' ואמא שלי מצ'יינסטחובה. הייתי שם במקומות האלה. ואני חייתי כל הזמן על לא זורקים לחם, על השואה הארורה הזאת. היינו 3 ילדים, אני הבכור, אח שלי הצעיר יותר, ואחותי הצעירה שנפטרה לפני 3 שנים מזיהום בבית חולים. כל החיים לא דיברו על השואה, כי אבא לא דיבר ואמא לא דיברה, אבל חשת באוויר, בהתנהגות את השואה. אגב, אפשר להבדיל, ואני אומר להבדיל אלפי הבדלות, אבל גם אפשר לדבר גם על מלחמת יום כיפור, שעשרות שנים לא דיברו על זה. התחילו, אני יכול להגיד לך ברמה האישית, אנחנו אחרי 73, הגדוד שלנו עוד נמחק מהסד"כ הצה"לי, רק בתחילת שנות ה-2000 התחלנו לדבר על זה, לא דיברנו 30 שנה על המלחמה. אתה חשת בזה לגבי... אנחנו גם לא רצינו לדבר על זה. כן, זה... טראומות קשה לדבר עליהן, אבל באיזשהו מקום כן צריך כדי לשחרר. אי אפשר להישאר עם המטענים האלה. אי אפשר להישאר, והמורשת מאוד מאוד חשובה. אני מטפל היום עם מי שדיברתי איתו גם כן הרבה, מי שהיה דובר צה"ל, אפרים לפיד, הוא מנהל בית הפלמ"ח, עושה כל מאמץ להכניס את המורשת לבתי ספר, ויותר מזה לקורסים צה"ליים, שידעו מה חטיבה 7 עשתה במלחמה, שידעו מה חטיבה 14 עשתה במלחמת יום הכיפורים, ולדאבוני זה לא נעשה. שלמה, מה בקצרה, אחרי שגמרת את הבית ספר הגבוה בארצות הברית, בתמציתיות, בוא נסגור את הפרק הצה"לי. כמה זמן עוד היית בצבא ומה עשית בהמשך? חזרתי מהצבא האמריקאי, והאלוף משה נתיב, ראש אגף כוח אדם, ביקש שאני יעביר קורס לסגני אלופים ומעלה באק"א, במערך השלישות, על מנת להעביר להם את מה שלמדתי. אמרתי, המפקד נתיב, אני לימדתי אותם, אין מה ללמוד מהם. אתה יודע איך מודיעים שם שהבן שלהם נהרג באוסקה או באיזה מקום אחר,
תעביר להם מה שאתה רוצה. הם למדו ממני, יותר מזה אני רוצה לומר לך. אם היית רואה איך שיפצו אותם בסיום הקורס, הם מקבל פתק מהפנטגון, אינך הולך להיות קצין שלישות באלסקה. כן. הוא בא אליי ואומר לי, שלמה, הם קראו לי ג'נרל, אני יודע מה הייתי, מה אני עושה עכשיו? איזה? 3 ילדים קטנים בבית, איך אני אסע לאלסקה עכשיו? אין להם עם מי לדבר, אין לערער. ואז שנסעתי לצבא האמריקאי... זה כמו לשלוח לרמת הגולן, לא? ביקש ממני הרמטכ"ל בראש אכ"א, תראה, אצלנו כל הצבא טוב מאוד בחוות הדעת. שלמה, תעשה לי בדיקה איך עושים את האבוליישן, את חוות הדעת בצבא האמריקאי. לא יכול להיות שכל הקצינים אצלי כאן בצבא זה טוב מאוד ומעלה. בסדר. ותבדוק גם את נושא השיבוצים וכל מה שאתה יודע באיך זה בצבא האמריקאי. טוב. ומוסה פלד נורא אהב אותי נורא, וגם שלח לי, הרים טלפונים לכל מיני חברים שלו, גנרלים, 2 כוכבים, 4 כוכבים, שיקבלו אותי וזה, בסדר. הייתי בפנטגון, ואני ראיתי מי אמור להיות מג"ד בחטיבת חי"ר, תכף אני זוכר, באיזה מקום בדרום בארצות הברית. טוב, אני מגיע, מפקד, הקחצר, שמח. טוב, אני יורד למח"ט, יושב אדם מבוגר, אולי בגיל, אני חשבתי שהוא בגיל של אבא שלי. אני נכנס אליו, והוא מסביר לי את כל הדברים, וזה, איך הולך השיבוצים, איך הולך זה, ואני אומר לו, do you know that לוטננט קרנל זה וזה אמור להגיע אליך להיות מג"ד? Yes, of course. ואני בעדינות. אם הוא לא באמת, אין לו את התכונות שאתה רוצה כמג"ד. לא הבין. What you say? אני בעדינות. אולי לך יש איזה דרישות אחרות שאין לו אותם בכישורים שלו. לא הבין אותי, חשב שאני איזה מהבול וזה. בסוף הוא אומר לי, אם הפנטה כאן, הרי כל הזמן מערערים כאן, אם מפקד המפחד שאומר, מפקד זרוע יבשה ככה, אלוף פיקוד צפון, זה מערער והוא מערער. אם הפנטגון קבע שהוא יהיה מג"ד אצלי, מי אני שיבדוק לו את הכישורים או את כל הדברים? אבל אולי בכל זאת הוא לא ויתרתי לו, אז מקסימום אני לא אשחק איתו ביליארד בהפסקה. ככה הוא אומר לי, מקסימום אני לא אשחק איתו ביליארד בהפסקה. הצבא האמריקאי מאוד מטפח את הזרים. היום הוא אלוף משנה בקניה, ועוד שנה הוא נשיא קניה. היום הוא אלוף משנה, אני יודע, באוגנדה. הם מאוד מטפחים... זה השלוחות שלהם בעולם. כן, הם מאוד מטפחים את הקצונה הזרה, עד כדי שהם שמים משרד מיוחד לזרים. וזה שיושב במשרד המיוחד לזרים מכיר את הגיאופוליטיקה בעולם. הכווייתי נכנס, אני לא יכול להיכנס, כי זהו. היה מאוד מעניין שם, אבל הוא בקיא בכל הפוליטיקה הבינלאומית בפנים. והוא היה יוצא פולין, גלדבסקי. יום אחד, ואני איתו מתחבר, מעניין אותי, ולמדו איתי איראנים שלא יכלו לחזור, כי הייתה בדיוק המהפכה אז עם השח. ואז יום אחד הוא קורא לי, הוא אומר לי, my friend כהן, יש לי אליך בקשה, היום אתה הולך לרספצ'ין עם מפקד הבסיס 2 כוכבים. אני כבר לא מופיע בליסטה לקידום כבר 2. אולי תבדוק איתה, אני לא בסדר, מה אתה? באמת מעולה, בחור מעולה, מדפיס בעצמו, ויודע שהאינדונזי נכנס, לי אסור להיכנס, ויודע את הכל, אני אומר לך. טוב, אני עומד עם כוסית ברספשן הזה בערב, עם מפקד הבסיס, גנרל 2 כוכבים, אני ניגש אליו, ישראל, בסדר, ואני אומר לו, ג'נרל ארתור, יש לנו כאן מפקד מחלקת הזרים, בחור יוצא מן הכלל, מייג'ור גלדבסקי.
עושה עבודה בלתי רגילה. ויש לי לך באמת, בעדינות רבה, אני שואל אותך, מדוע הוא לא מקודם? הוא מסתכל עליי, אתה שומע? יש לי אליך בקשה. אולי תבדוק לי בפנטגון גם כן למה אני לא מקודם. ככה הוא אמר לי, אתה שומע? ככה הוא אמר לי. אבל מה היה לי שם? היה לי בחור תימני, ממש מימן. אני יכול לספר שם על הזרים, איזה חוויות היו לי איתם, עזוב. בקיצר, כשהייתי בתפקיד ראש חטיבת כוח אדם בזרוע היבשה, אמרתי, אני רוצה לנסוע למקום שלמדתי שם באינדיאנפוליס. אבל לפני כן, אני רוצה להיות, זה לא רחוק משם, בלואיביל, קנטקי, בפורט נוקס, בית הספר לשריון של הצבא האמריקאי. טוב. שולחים לי איזה מה אני רוצה לראות בבית הספר לשריון, בלה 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 בלה. מפקד הבסיס, גנרל 2 כוכבים, מקבל אותי, מתחיל להסביר לי למה מתגייסים לחיל השריון, אהבת ארצות הברית, הדגל, ההמנון, הסמל, כמה שחשוב וכל פטריוטיזם. שקפים. טוב, הרי הם יודעים שכתבתי שאני רוצה לראות בשטח יום חורפי, אני רואה פלוגת טנקים מתאמנת. גדעון פלוגת חורף. אני אומר למלווה שלי, פליז תעצור, אני רוצה לדבר עם הפלוגה. איך, תראה, זה לא מעניין אותי גשם, לא מעניין אותי, אני כאן עם הבוס, כן. הכל אני רוצה לדבר איתם. טוב, אני יורד, וכמו שאני יורד, הפסיק קצת לרדת הגשם, אתה שומע? והוא הציג אותי בפני השריונרים האלה. טוב, אז אני אומר, נו, מי אפשר לשאול? of course, היה קושי שמה. יו. מה הסיבה שהתגייסת לחיל השריון? הוא אמר לי, פטריוט, זה גוד סלר, so good salary. כן. הם ראו ששלמה כהן זה לא פרייר, אתה שומע? אחר כך השני, איך היא החלטה השריון דווקא? איך החלטה? אתה יודע איך מחליטים שם? הוא נכנס יש שם כאלה מולים פתוחים, יש חנות, והוא לקח בגדים של חיל השריון, זה מצא חן ועשה מאנשים עם הכובע השחור, והוא החליט להתגייס. אבל אין שם גם צבא חובה? מה? לא, היום אין. אין, זאת אומרת, אין, הכל התרגיל... No draft. בקיצר, הם הבינו אחרי כן מה שלמה ברא בפלוגה הזאת, בלי הפטריוטיזם והשמטוטיזם שהם הציגו לי כל הזמן. תשמע, אני ראיתי בכיתה, למדנו 80 אמריקאים וכ-20 זרים. למה הראש היהודי, למה בחר בנו אדוני בכל מה שקשור למוח היהודי, לשכל היהודי? אני אומר לך, אז ראיתי מה הסיבה שאומרים שהראש היהודי הוא הראש הכי טוב בעולם, ולא הם פשטוק קפס, אני אומר לך סתומים כאלה, הראש היהודי ממציא לנו פטנטים. כן, ואז יום אחד אני לא רואה את האינדונזי. ועם האינדונזי היה לי איתו קצת חיבורים, נכנסים לאחד האוניברסיטאות הגדולות בארצות הברית, הם מאוד מטפחים את הזרים, טיולים, בשישי שבת, כי אמרתי לך, היום הוא שם. בקיצר, אני לא רואה את האינדונזי הזה. לא רואה אותו. איפה הוא? שבועיים, האורז לא הגיע, והוא לא יכול בלי האורז, אז הוא לא בא ללמוד. מה? כן? התימני. עם התימני היה לי סיפורים, ממש תימני אסלי. הוא לא רצה בהתחלה לדבר איתי, והילדים שלי תקפצו עליו, שיגעו אותו בטיולים האלה. בסוף הוא דיבר איתי, ואני לא רואה אותו כל השנה בקורס. לא רואה אותו כל השנה הוא לא מגיע לקורס. אני אומר לו, אחמד, איפה אתה? איפה אתה? הוא אומר לי, אתה רואה? לנו אין רופא שיניים בצנה. אני מנסה כאן שיש לי רופא שיניים בבסיס. אני כל יום הולך לרופא שיניים. אתה יודע איזה חוויות היו לי שמה? אני ישנתי, הייתי רומייט
של אחד אחרי זה, הוא נהיה רל"ש נשיא תאילנד, והשני היה סגן נשיא בקניה, קיפסאידי. אוי, איזה חוויות היו לי שם. מה עוד? השירות הצבאי, אני ראיתי בו שליחות. ממש שליחות. עם כל הלחצים לעבור לתפקידים עורפיים, בכירים, במטה הכללי או בחילות מסוימים, אני ראיתי בדרג השדה את התפקידים החשובים שלי. ולא שירתתי במטה הכללי יום אחד. והייתי בדרג גדודי, חטיבתי, אוגדתי, פיקודי, זרוע היבשה. אבל לדאבוני הרב, אף סיכום רעיון שביצעו איתי מרמת הרמטכ"ל עד האחרון אלופי הפיקוד לא מומש. פעמיים הוציאו אותי מלימודים אקדמיים ונתנו לי תפקידים, והתחננתי, לא רוצה לקבל אלוף משנה, תנו לי לגמור את התואר האקדמי, לא עזר לי. ויחד עם זאת, אני רואה בצבא גורם חשוב ביותר וכור היתוך רציני. אני לא האמנתי בחוות השומר את מה שראיתי, מה שרפול עשה עם נערי רפול. נסעתי לשם להיות יום שלם ולראות האם זה נכון שהנוער שלנו, יש בני נוער שאינם יודעים לקרוא, אינם יודעים לכתוב ואינם מכירים את האותיות. ואז החלטתי להקים. ויש כאלה הרבה מאוד. ואז החלטתי להקים ולמצוא תקן בפיקוד מרכז. כשהייתי כשל"פ מרכז, קצין שלישות פיקוד המרכז, תחת אמנון ליפקין שחט ואהוד ברק, להקים מוסד שנקרא קצין מקם פיקודי בדרגת סגן אלוף. ראיתי בנערים האלה ממש נערים שאפשר לגדל אותם ואפשר להביא אותם לכל מיני תפקידים בכירים, גם בצבא וגם ואחרי זה באזרחות. אחרי זה באזרחות. ואני תמיד אמרתי, ואני אומר גם היום, ובהרצאות שמזמינים אותי, אומר, תעזבו אותי מההרצאה, עם כל אחד מהפורום הבכיר שיושב כאן, סגני אלופים, אלופי משנה, ייקח חייל בעייתי אחד ויטפל בו באופן אישי, אז אני יצאתי מסתר מההרצאה הזאת. ומעשה שהיה כך היה. על זה נאמר כל ילד צריך מבוגר שיאמין בו. כן, אמת. ומעשה שהיה כך היה. ב-1974 הייתי קצין כוח אדם של גייסות השריון. בא אליי העוזר שלי. 74? כן, אחרי המלחמה מינו אותי. ואז בא אליי העוזר שלי, סרן יואל אבגר, ואומר לי, שלמה, יש כאן אחד, אמר לי שאם אני שולח אותו לסיני, הוא ישרוף אותי, אותך ואת כל המבנה כאן במפקדת גייסות השריון. תכניס אותו אליי. טוב, הוא מכניס אותו אליי, והוא אומר לי לפני כן, שלמה, תדע לך, הוא לא ייכנס בחדר, הראש שלו זה כמו הגוף שלך, שחור משחור, מקריית עקרון, אבל תכניס אותו, אל תדאג, אני כבר אתגבר על זה. הוא לגמרי, וזהו, אתה יודע כמה קבע דפוק יש לו? הוא 3 שנים בכלא וזה, תכניס אותו אליי, הבנת? טוב, נכנס אליי חריזי, ציון חריזי, אחד שהגוף שלך גדעון והגוף שלי ביחד עוד קטן על הגוף שלו. אני אומר לו, שב. גוליית. כן, עוד לא ראיתי דבר כזה, שחור משחור אבל, מקריית עקרון. אני אומר לו, חריזי, מה אתה רוצה לשרוף אותי גם כן? וזה, הוא אומר לי, המפקד, אין לי מה להפסיד. יש לי 3 שנים בכלא, ואם ישלחו אותי עכשיו לסיני עוד הפעם, מה יש לי להפסיד? אני שורף את כולכם כאן, ואחרי זה גם שורף את עצמי, וזהו זה. אין לי מה להפסיד בחיים שלי. חכה לי בחוץ. אני אומר, חכה בחוץ. טוב. הוא יוצא החוצה, מחכה לי, ואני חולה כדורגל, משם נסעתי למשחק בבלומפילד. ואני יוצא החוצה. קח אותו למשחק. אני אומר, חריזי, כנס לאוטו. תשמע את כל הסיפור. זה ידוע בשריון היה. תיכנס לאוטו. הוא היה טנקיסט? לא, נהג. תיכנס לאוטו. טוב, נכנס לאוטו, אני שומר דיסטנס,
לא מדבר איתו, ככה לקראת כניסה ליפו. תגיד לי, חריזי, אתה יודע, היית פעם במשחק כדורגל? אומר לי, המפקד, מעולם לא. טוב, אנחנו עכשיו הולכים למשחק כדורגל. תודה רבה, תודה רבה. טוב, מגיעים לבלומפילד. אז אני אומר לנהג שלי, תמיד אני מכניס אותו למשחק, תבוא בעוד שעתיים, קח אותי מהשער הרגיל. טוב, לציון חריזי נכנס איתי, אני רב סרן, וכולם אמרו, מה, לשלמה כהן כבר יש שומר ראש, תראו זה הבגאי, ככה, לא לגעת בי, לא לגעת בו, תיזהרו, לא לגעת בו. טוב, אני אומר, מה אתה עושה לי חריזי? מה זה? דוחפים אותך, מה ידחפו אותך, זה וזה. טוב, אנחנו מתיישבים, וכולם חשבו שם, החבר'ה, וואלה, שלמה כהן כבר יש לו מאבטח כזה, הבדאי כזה, וואי, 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 וואי. טוב, אני מתיישב, קונה לו ארטי, קונה לו כל מיני דברים וזה. הוא מאושר, הוא אומר לי, בחיים לא הייתי במשחק כדורגל, לא ראיתי מה זה, בסדר, בוא נראה ביחד, הכל יהיה בסדר. טוב, נגמר המשחק, ועוד הפעם, לא נותן לי ללכת לבד, שאומר ככה עם הידיים, שלא ידחפו אותי ושלא ייגעו וזה וזה. לאחד קרא לי, אומר, שלמה, אתה חביב, נהיית בדרגה כזאת, רב סרן, כבר יש לך שומר ראש. טוב, מגיעים החוצה, אומר לו, חריזי, תשמע, אתה מגיע אליי מחר בבוקר ב8, על הרסי ועל האמו, מה שאתה אומר לי אני מגיע. 8, תהיה במשרד אצלי מחר. טוב, אני מגיע לגייס, הוא כבר ב8 יושב שם מחכה, ואני עושה את עצמי לא רואה אותו. נכנס ישר למשרד שלי, לא לקרוא לזה לשכה, למשרד שלי, והוא ראה שאני לא מתייחס אליו פתאום, הוא נכנס ישר למשרד, ואחרי איזה רבע שעה אני אומר לפקידה, תכניסי את זה שנסע איתי אתמול. טוב, הוא נכנס, מצדיע כמובן, המפקד, שמהמפקד וזה. אני שואל אותו, תגיד לי חריזי, מה אני יכול לעזור לך? מה אני יכול לעזור לך? הוא אומר לי, המפקד, תשמע, אני רוצה לצאת לקורס נהיגה. מה, אין לך רישיון? הוא אומר, לא, לקחו לי את הרישיון, זה וזה, מה שעשיתי זה. נו, אתה רוצה לצאת לקורס? אני קורא לעוזר שלי, והוא התחיל להתרגז עליי. הוא רצה אתמול לשרוף אותי ואותך, אתה לוקח אותו למשחק כדורגל, אתה עכשיו בטח רוצה שאני אשלח אותו לאיזה זה. אמרת לו, יואל, אני מטפל בו באופן אישי. אם לא נראה לך, תשאיר לי את המפתחות של האוטו ותלך. אני מטפל בו באופן אישי. ותיתן לו, הרמתי טלפון למרכז הובלה בשער הנגב, אמרתי לו, תשמע, כל הזמן היו מבקשים ממני, בחיים לא ביקשתי מהם, אני רוצה, אני שולח לך חייל, תכניס אותו לקורס נהיגה ביום ראשון. שלמה, אם אתה מבקש, אין שום בעיה, ואני אומר לו, חריזי, אתה מייצג אותי, אתה מייצג את כל השריון, תתנהג שם כמו שצריך. על האלני ועל הרסי, יש להם כל מיני תנועות כאלה, ביטויים כאלה, לא מכיר את הביטויים. טוב, והוא התרגז, הוא צריך לשלוח אותו עם צו סיפוח, אתה שומע? העוזר אחרי לספר סיפוח. הוא תראי את השלמה, גם רצה לשרוף אותו, ואותי בסוף שולח אותו לקורס נהיגה. ובתור מה הוא היה אמור לרדת לסיני אם לא היה לו קורס נהיגה? מה? בתור מה הוא היה אמור? חייל מנהלה, אתה בטח, אני יודע. בקיצר, אחרי 3 ימים, נכנס אליי מבסוט יואל אבגר, העוזר שלי, שלחו חזרה את ציון חריזי. למה שלחו חזרה? הוא אומר, תבדוק איתו. אני שואל אותך, תגיד למה? הוא אומר, הוא לקח סיר, אמר לו איזה חייל לשטוף את הסיר, זאת אומרת, זה סיר בצבא, הוא דפק לו את הסיר על הראש, לקחו אותו לבית חולים, ואותו שלחו חזרה. טוב, יואל, תשאיר אותי לבד איתו, תתן לי אותו. ציון, כאלה בושות עשית לי? הוא אומר לי, חייל, 0.5 שנה בצבא, יגיד לי לשטוף את הסיר? הוא יגיד לי לשטוף את הסיר? אז מה עשית? הראיתי לו שהסיר הזה דופק לו את הראש. ואתה אומר לי, אמרתי לך, אתה מייצג אותי, תתנהג בצורה הולמת, לא יכולתי.
חייל חצי שנה אומר לציון חריזי, אתה יודע מי אני בקריאת עקרון? אתה שומע? נו, אז מה אתה רוצה עכשיו? אז מה אתה רוצה עכשיו? וואלה, שלח אותי עוד הפעם. ואתה תראה, הפעם לא סירים ולא המנה, איפה? המנניה כאן, אני יודע איזה מילים יש להם. זה, טוב, אני קורא אותו ליואל אפגר, הוא כבר חטף את החלסטרה ממני. יואל, שלח אותו עוד הפעם, הרמתי כבר טלפון למנהל, אמרתי, עזוב, הפעם הוא יהיה בסדר. כי כל היום היו מבקשים ממני, פעם אחת נותרה לי גם כן לבקש. אחרי שבועיים הוא הגיע עם רישיון נהיגה. כן. שים לב. כן, הצלת אותו. עם רישיון נהיגה. והעוזר שלי מת לשלוח אותו לסיני עם הרישיון נהיגה. לזיין אותו, אבל יצא, אבל לזיין אותו. עד הסוף. היה לי סגן אלוף בשם אליאז. הוא היה ראש ענף הדרכה בגיסות השנון, והוא זיין לי חודש ימים, אין לו נהג, אין לו נהג, אין לו נהג. אני קורא שיגעתי את יואל אפגר. יואל, תשמע, אתה מכיר את מוישה אליאז? שלח אותו למוישה אליאז, אל תספר לו את הרקע שלו. אל תספר לו, אני מזהיר אותך את הרקע שלו. טוב, הוא שולח אותו להיות נהג צמוד של מוישה אליאז, והוא היה נהג מעולה. והוא כבר הרגיש את עצמו חבר שלי. כל פעם, לשלום יש משהו לאכול, תשתתי אם הוא לא רעב, וכל הזמן היה נכנס אליי. וככה 4 חודשים לפני השחרור שלו, הוא רוצה לבוא אליי לשיחה. הוא שייכנס, הרי הוא לא צריך לשאול אף אחד, הוא כבר מרגיש את עצמו בן בית. הוא לא רוצה לחתום קבע? תשמע, אבל אתה חזק, אתה יודע כמה קבע אתה פוגש לו. תשמע, גדעון, יאללה, מי היית רואה אותו, איך הוא נראה? יו, בקיצר, בא אליי, אומר לי, המפקד שלמה, אתה יודע, אם אני חוזר חזרה למקום שאני גר, אני עוד פעם חוזר לפשע ולהכל. נו, אז מה אתה רוצה עכשיו ממני? אני רוצה לחתום קבע כלוקד עריקים. אני ככה קרקסתי 3 שנים את לוקדי העריקים. אתה תקרא גם, נדמה לי זה מופיע בספר הסיפור הזה. ככה קרקסתי את לוקדי העריקים. ואיך אני אמרתי לו, אני לא אחראי על זה. לוקד העריקים זה קמצר. משטרה צבאית, לא? משטרה, חמאס, בטח, משטרה צבאית, קמצר. וואי, אתה כל יכול. אם אתה רוצה, אני מכיר אותך. הרמתי טלפון לברוך ארבל. אתה יודע, עם הדרגות שהוא ירד וזה. כן. הוא כל היום מבקש ממני כל הזמן. אומר לו, ברוך, אני מבקש ממך, הוא היה תת-אלוף ואני רב סרן, שים לב, שאתה תראיין באופן אישי בחור, אל תשלח אותו לקצין השלישות ולא לזה, אתה אישית. אם פעם ראשונה אתה מבקש ממני, אני אראיין אותו אישית. העוזר שלי כמעט קיבלה ממני, אתה שומע? טוב, ראיין אותו באופן אישי, מרים אליי טלפון, תגיד לי, קרה לך משהו? אתה מכיר את התיק האישי שלו? אחרת הייתי מבקש שאתה תראיין אותו. זה לא חתונה קתולית, ברוך. אחרי 3 חודשים אתה רואה זה וזה, שלח אותו הביתה. אבל איך אני אחתי? זה להציל נפש בישראל. ברוך, הבנת מה אני אומר? להציל נפש. הוא חתם, נהיה הרס"ר המצטיין בכלא 4, כאן, התחתן, משפחה עם 3 ילדים בקריית עקרון, יצא לפנסיה. אתה יודע... נו, היית סנדק של הילדים שלו? הייתי. ואני אומר לך, אני ראיתי את עצמו, בא אליי כאן כל הזמן, מה אני אגיד לך? והילדים שלי יודעים עליו. אם לא תאכלו, אני מביא לכם את ציון חריזי. כן, ככה אשתי הייתה צועקת עליהם כל הזמן. אז מה אני אומר לקצינים הבכירים? חבר'ה, לא מעניין אותי הרצאה שאני אתן להם עכשיו, טיפול באדם, טיפול בזה. קחו, כל אחד מהפורום הזה, אי אפשר יותר מחייל אחד, ייקח חייל אחד ויטפל בו באופן אישי, יצאתי נזכר מכל הפורום הזה. באופן אישי לטפל בו. אי אפשר יותר מחייל אחד. אני חושב שבזה סיימתי. אחרי שגמרתי את הצבא, פקודי, אריה דרעי, מינה אותי. פקודך? מה זאת אומרת פקודך? הוא היה צריך לעשות 3.5 חודשים שלב ב' לפני מינויו כמנכ"ל משרד הפנים. אז הוא עשה את זה אצלי. מה פירוש אצלי? יום אחד מתקשר אליי בערב הרב הצבאי הראשי
הרב גד נבון, שליטה, והתחיל לצעוק עליי, צעקות, אני לא מבין אותו שהוא מדבר בלי צעקות, ואני מבין שהוא יכניס אותי לבית סוהר. אמרו לו, ואנחנו מכירים, אני והרב גד נבון. אני שואל אותו, אני אומר לו, הרב ידבר ברוגע. מה אתה אומר לי רוגע? הרב ידבר בניחותא. לא הבנתי, צעקות, בסוף הבנתי שהוא מכניס אותי לבית סוהר. למה, הרב, למה? מה, אתה לא מכיר את כל החיילים בפיקוד? יש לך חייל בשם אריה דרעי. אני יודע, אני כל החיילים בפיקוד, אני יכול להכיר את כל החיילים בפיקוד. מה? אתה קצין של שוט, אומר לי, טוב, אתה לא מכיר? לא הבנתי מה הוא רוצה ממני. אני מתקשר לאסי רוזן, קצין כוח האדם שלי. הוא אומר, אסי, יש לנו חייל בפיקוד בשם אריה דרעי? הוא חזר על אחרי דקה, הוא אומר לי, שלא, הנה כן. יש מוסמך כשרות ברמאללה, באיו"ש, במפקדת איו"ש, בשם אריה דרעי. הוא הולך להיות מנכ"ל. ומה היה תפקידך אז? קצין של אישות פיקוד המרכז. כן. ואני אומר, הוא הולך להיות מנכ"ל משרד הפנים. אני אומר לו, אסי, מחר בשעה 5 שיהיה אצלי ברעיון. הוא אומר לי, שלא אם יבוצע. אם הוא לא היה הולך למשרד הפנים, מנכ"ל, הייתי אומר לסגן שלי, תראיין אותו, שוקי אמרני, תראיין אותו ותזהיר אותו, נגמר הסיפור. מה הבעיה? שהוא במדי צה"ל עושה חפיפה עם קוברסקי. כן. במדי צה"ל, ואסור כן. במדי צה"ל. והרמטכ"ל ירד על הרב הצבאי הראשי ירידה כזאת, אתה שומע? שהוא את כל הירידה הוריד עליי. משרשרים. כן, משרשרים בזה. טוב, בשעה 5 נכנס אליי אחד עם זקן, אני אראה לך, יש לי כמו עם זקן, עם חולצה רחבה, עם מכנסיים כאלה רחבות, עם כומתה, המפקד, שב עכשיו. מה שמך? הוא אומר לי, אריה דרעי. הוא אומר לו, תשמע, אני קיבלתי עליך תלונה קשה ביותר מהרב הצבאי הראשי, שאתה מבצע חפיפה במשרד ממשלתי במדי צה"ל, וזה בניגוד לפקודות הצבא. הוא אומר לי, המפקד, הבנתי, אני יותר לא אעשה את זה. תזכיר לי, מה שמך? בכוונה שאלתי אותי 20 פעם, הוא מספר את זה, הוא יותר טוב ממני, מה שמך? אז הוא לא הוסיף את המילה מחלוף, זה שם מחלוף. כן, מחלוף זה יותר מאוחר. יותר מאוחר. אני אומר לו, מה שמך? הוא אומר לי, אריה דרעי. הבנת מה אני אומר לך? הוא אומר לי, המפקד, הבנתי ולא אעשה את זה יותר במדי צה"ל. טוב, תודה רבה. יש לי אליך בקשה. יש לך אליי בקשה? מה הבקשה? רק תזכיר לנו את השם שלך, אריה דרעי. יכולים גם מחמשיק את האמיני. הוא מספר את זה היום, אתה מת מצחוק. אז אני אומר לו, מה הבקשה? הוא אומר, אתה יודע שאני שם במטבח במפקדת איו"ש, ואני הולך להיות מנכ"ל משרד הפנים, ואני בוגר ישיבת מרכז הרב. לא, ישיבת חברון, לא, הוא אמר לי ישיבת חברון. היה לי תהיה לו. ישיבת חברון, הוא אמר לי. אוקיי. ואני מאוד מבקש, אם אתה יכול להוציא אותי משם, ותשים אותי אצלך כאן באגף, ואני אלמד כל מיני דברים, לוח זמנים, ואני אפילו לא יודע מה לעשות עם הניירת. כך הוא אמר לי, אני לא יודע מה לעשות עם הניירת. תגיד לי, יש לך עוד בקשות? החוצפן הזה אומר לי, כן. אתה שומע? מה הבקשה הנוספת? אומר לי, הוא כבר עשה עליי שיעורי בית. אני יודע שביום אתה מבקר הרבה ביחידות, מדבר עם חיילים, עם הפלוגות. אם אתה יכול לקחת אותי לסיורים, אני כבר השארתי לו את הבקשה הראשונה, כן. והוא רוצה שאני אקח אותו לסיורים. אמרתי, אני אראה לו גם כן זה לא... אלכס, העוזר שלי, כנס אליי בבקשה, באינטרקום אני קורא לו. טוב, אלכס נכנס, מה תפקידך אלכס? אני כבר שנתיים העוזר שלך שלמה, הוא חשב שלי קרה משהו בחום. טוב, שב אלכס, אתה רואה את הבחור הזה? הוא הולך להיות העוזר שלך. אתה העוזר שלי, ותלמד אותו את כל הנושא של שגרת האגף, איך לוח הזמנים, איך זה עובד, תלמד אותו. עכשיו, לא רציתי להשאיר אותו אצלי, כי הכל בנות אצלי. לא רציתי להתעלל בו. אם כבר אתה רוצה לעזור, אז
תעזור לו. בקיצר, ואני אומר לך, תזכיר לי את השם שלך עוד הפעם, אריה דרעי. אני מחמיר עליך, אם הפיקוד המרחבי מתחיל לעבוד בשעה 8 בימי חול, אתה מתחיל בשעה 7. אם הפיקוד המרחבי בימי חול מסיים בשעה 17:00, אתה מסיים בשעה 18:00. ובימי שישי וערבי חג, 8, 7, 1, 2. ברור לך? כן המפקד, כן המפקד. יאללה, לכו לעבודה, לכו לעבוד. טוב. אבל אני אומר לאלכס, תסגור את זה עם היו, שלא ידווחו עליו הריק, כי זה מיום שישי ליום ראשון, הם יכולים לדווח עליו פתאום כנפקד, אני יודע. בקיצר, אני יושב ביום שישי אצל אלוף הפיקוד, האלוף אמנון ליפקין שחק, ושעה ככה 10:50, הוא מקבל הודעה, והוא אומר לי, שלוימי, אנחנו חייבים להפסיק את הפגישה, יש איזה אירוע בפיקוד. אני אומר לו, מה האירוע? רצחו זוג ישראלים בקרימיניזם. יש מנזר שנקרא במדבר יהודה, רצחו זוג ישראלים. טוב, אני רץ לאגם, ואני בודק באגם, כל חטיבות החי"ר הסדירות, שולחים אותם, מספחים אותם לפיקוד המרכז. את גולני, הצנחנים זה שלנו, את צנחנים, את הנחל, את גבעתי, כולם לפיקוד המרכז. ועד שאני בודק, ועד שזה, השעה היא כבר 1:45, 1:50. אני אומר לאלכס, אלכס, תגיד לי, העוזר שלך עוד נמצא? אני אמרתי, אני למד אותו מה זה, ושבת נכנסת ב-4:20. אני רצה לצאת לי סיורים, מה אני אראה לו? מה זה סיורים? הוא אומר, כן, קבעת עד שעה 2, העוזר נמצא כאן. שירד לרכב, שיחכה לי למטה ברכב. ואם הוא לא יודע איפה הרכב שלי, תיקח אותו לרכב, שיכנס לרכב, אני תכף יורד. טוב, הוא נכנס לרכב, אני נוסע למדבר יהודה, אתה שומע? בשבת, אני יודע, זה שעה בחורף, זה נכנס כ4:20. כן, מוקדם. מוקדם. טוב, אני מגיע לשם, רואה פלוגה מגולני. אני מדבר איתם, אני לא זכרתי מה, בהענקת הדרגה שנותן לי, הוא הזכיר מה דיבר, אני לא זכרתי מה. טוב, הוא עומד בצד ולא מדבר. לא מדבר, ושבת אני יודע, הוא גר בארנוב, שבת נכנסת, עומד ושומע את כל זה. טוב, אני קורא לנהג שלי, יהודה לבוב בשנייה, אתה רואה זה שנסע איתנו, גש אליו, קח אותו מיד לבית שלו בירושלים, מיד. איך אתה תגיע? היה שם, לא חמורה כזה, חול כזה היה שם, אני יודע, פודרה, כן, פודרה. מה, עזוב, אל תדאג, אני אגיע לפיקוד חזרה, אל תדאג, קח אותו מיד הביתה. ואת זה הוא לא שכח לי ומינה אותי כנציב כבאות והצלה של מדינת ישראל. שלח לחמך על פני המים. לא ידעתי. בסדר. לא ידעתי מה זה כבאות גם כן. אחר כך לקח אותי האלוף אורי שגיא בהסכם, בשיחות עם הסורים, להסכם השלום עם סוריה. אז הוא לקח אותי אליו לצוות. אחר כך רצו השופרסל לכבוש את המגזר החרדי. יש. ומישהו, או שרב, יש. לא, יש זה של הקוב. ומישהו... לא, יש זה של שופרסל. של השופרסל? יש. כן, יש. כן, גם אושר רד היה. בקיצר, ופתאום, אני לא מכיר את עמי שגיא, זה רק שירת כאן מטכ"ל, כחשר, לא יודע מי זה, מתקשר אליי. הוא אומר לי, שלמה, אני רוצה לשוחח איתך. עמי שגיא, זה אלוף עמי שגיא, הוא החליף את אפי רוזנויס. לא, אפי רוזנויס החליף אותו. אוקיי. וביניהם היה עוד אחד. בקיצר, לא מכיר אותו, לא ראיתי אותו אף פעם, תאמין לי. החבר'ה שלו היו אנשי צבא, וחלק מהם היו פקודים שלי, איציק אלימלך, ראש אגף התפעול, ישראל היינו על השיר, לא חשוב, כל החבר'ה, אמרו, אתה רוצה לכבוש את השופרסל, יש אחד, אמנם הוא אוכל חזירים וזה וזה, אבל הוא בקיא בנושא החרדים לפני ולפנים. אז בוא נעשה רגע פלשבק קטן. אתה לא חילוני, נכון? ואתה כאן, יש לך קשר מאוד עם העולם הדתי. החרדי. אז בוא תן בדקה וחצי את ההיסטוריה, מאיפה באת בכלל? מאיפה למדת? אני השתייכתי, כן. אתה לא רוצה לחזור על מה שאתה אוכל,
אבל מאיפה התחלת? אני השתייכתי לבית של חסידות גור, גר חסידים. בכיתה א' היו לי פאות. למדת בספר חרדי? למדתי חינוך עצמאי, בחינוך העצמאי בספר חרדי. ואחרי כיתה... הילד שלוימל'ה הלך לשם. כן. ואחרי כיתה א' עברנו דירה, ואז עברנו לבית ספר ממלכתי דתי. אני את כל החינוך שלי קיבלתי במסגרת הציונות הדתית. אוקיי. ובאיזה בית ספר? למדתי בבית ספר יסודי, בית ספר בר אילן בשדרות נורדו בתל אביב. שמי ניהל אותו? מה? שמי ניהל אותו? הריגור. הרב יצחק הריגור. הרב יצחק הריגור, זיכרונו לברכה. אז בתור קוריוז, רק אני רוצה לספר לך, שהשבוע אני ראיינתי את הנכד שלו. איך הגעת לנכד שלו? הנכד שלו, א' אני מכיר אותו, חבר מכבר הימים, והוא שירת בשריון, הוא היה נחלאי, שבזמן שהם היו צריכים לקבל החלטה, אז או הולכת לגדוד 50, או לשריון, הוא רוצה ללכת לשריון, ומה שיפה, הוא במלחמת יום כיפור, הוא היה בניר גלים, הוא היה בשירות, בשנת שירות שמה, והוא עשה את המלחמה בחטיבת הראל, והבן הבכור שלו, הוא קרא לו אראל נמיר, אולי נתקלת בו, שהוא היום, הוא היה, המשיך בשריון, היה בקבע, היה סגן מפקד אוגדה, והיום הוא בפיקוד העורף מפקד חטיבת מוריה, שזה החטיבה של ירושלים. מה אתה אומר? אז זה כאן סגירת מעגלים של הריגור, שאני מבין שהוא איש חינוך, היה משכמו ומעלה. אמת ויציב. אחרי כן שלחו אותי לישיבה, תפסו אותי משחק כדורגל. בפתח תקווה זרקו אותי מהישיבה, הודיתי לאלוהים שזרקו אותי מהישיבה, הלכתי ללמוד תיכון עירוני ב' בתל אביב, גמרתי שמה והתגייסתי לצבא. ועוד דבר אחד שאני רוצה להגיד לכם בקצרה, שיש לנו נוער טוב, יש לנו, אני אומר לכם, אני בן 70 ונער הייתי וגם זקנתי. נער הייתי וגם בגרתי. וגם זקנתי. זקנתי עוד יש זמן. הזקנה זה חוכמה, אומרת הגמרא במסכת קידושין. זקן זה אדם חכם. והלכתי וגייסו אותי. עם תחילת המלחמה, גייסו את הזקן גם כן. גייסו אותי. לעוזר קצין שריון ראשי לחירום. שלחו לי כאן מדים, לא הייתה לי בעיה עם המדים, אבל נעליים, לא יכולתי לשים רגליים שלי בנעליים. אבל עם ישראל יצא מהטראומה הזו, ואנחנו חייבים להיות מאוחדים. אין ספק. שלמה, תודה רבה, היה מאוד מעניין. אני מקווה שלא העקתי עליך. לא, מה פתאום? למדתי ממך הרבה מאוד, תדע לך, הרבה מאוד למדתי ממך, כן. אז איך נאמר, ראשית מה שאנחנו אומרים תמיד, נקווה שהחטופים יחזרו במהרה, וכל החיילים יחזרו בשלום, ורק בריאות, ואנחנו מתקרבים לחגים, אז נאחל שנה טובה, וגמר חתימה טובה, ועם ישראל חי. אמן. ואצלנו אומרים, כל המברך יבורך ויתברך. בהחלט. תודה רבה. תודה רבה. ביי.